ערב טוב, ערב טוב לכולם, מקווה שכולם שומעים טוב, יש לכם צ'אט אז אם יש בעיה תכתבו לנו, אני מניחה שאתם גם רואים וגם שומעים, קוראים לי רותי דונג, אני מנכ"לית ארגון בוגרי הטכניון, משערת שחלקכם מבודדים, ומבודדות אז בריאות והחלמה מהירה לכל מי שצריך. אני שמחה לפתוח את האירוע הזה שכולו יוזמה של דוקטור טל מחליאלי, בוגר טכניון, בוגר הפקולטה לרפואה, מומחה לכירורגיה פלסטית, שבין שלל עיסוקיו הרבים גם יזם את האירוע הזה וגם מוצא זמן להתנדב בתוכנית המנטורים שלנו ולפתוח דלתות לסטודנטים ולסטודנטיות צעירים. אז תודה על העשייה הזאת ותודה על האירוע ועל היוזמה, וכמובן אנחנו מזמינים אתכם ואתכן להצטרף לתוכנית, מי שמתעניין מוזמן לפנות אלינו, אנחנו ניתן את כל הפרטים. אני אומר רק כמה מילים קצרות, כי יש לנו ככה תוכנית עשירה. אני רוצה להגיד תודה לכל צוות ארגון הבוגרים, ובמיוחד לאריאלה ברוך, שהפיקה את האירוע הזה די לבד בעודי מבודדת. תודה לכל הדוברים והדוברות שהגיעו כדי לשתף אותנו בניסיון המקצועי שלהם ובידע שלהם. אני כמובן מזמינה אתכם לעקוב ולהצטרף לאירועים נוספים שיש לנו, מוזמנים לעקוב אחרי האתר של ארגון הבוגרים, לעמודים שלנו ברשתות החברתיות, וכמובן לקבל מאיתנו דיבור. אני מאחלת לכם ערב טוב ומהנה, ואני מעבירה את הבמה לטל. ערב טוב לכולם, אני מקווה שלקחתם פאוזה בשביל להיות בערב הכי יפה בטכניון בין חדווה 1 לאלגברה 2. הנושא של הערב הזה, שוב פעם, כמו שרותי אמרה, זה ערב של בוגרי הטכניון, פרויקט 10 גיבינג של המנטורים של הטכניון. זה נושא של איך הפכה ישראל למעצמה בתחום האסתטיקה, ואתם, יש לכם פה את הנבחרת הכי טובה שיכלנו למצוא, מאבי אבות התעשייה שיעלה איתנו תכף, שמעון אקויז, ויתר הדוברים, דוקטור בוריס ויינברג ודוקטור הלה גורן, דפנה ונדב, זה מאות אנשים, מאות שנים של ניסיון. טוב, בואו נתחיל. קצת על עצמי, סיימתי טכניון לפני איפשהו 30 שנה, המרפאה שלי יושבת בקריית ביאליק, אני שייך, הייתי חלק מהתעשייה, ותכף תכירו את מי שהביא אותי לתעשייה, דוקטור בוריס ויינברג ודוקטור שמעון אקויז, ששניהם הביאו אותי לחברה שלהם אי שם לפני 13 שנה, ודפנה לימדה אותי כל מה שיש על מרקטינג, אז זה לגביי. במסגרת החוויה שניסיתי להעביר, מצאתי היום את מכתב הקבלה שלי לפקולטה לרפואה, אתם יכולים לראות את זה, שזה אי שם ביוני 1983, וכמו שתאמינו, אני סיימתי את הטכניון גם בהצטיינות אי שם בתחילת שנות ה-90. זה הניסיון שלי בתעשייה, התחלתי לעבוד עם לייזרים בשנות ה-90, הייתי כמו החברות הראשונות, והייתי מנהל רפואי של שתי חברות מהגדולות בעולם, גם של סינרון וגם של ונוס. אני מרצה בשביל הרבה חברות, אני עושה מחקרים קליניים, בדיוק עכשיו סיימנו לחתום על חוזה על מחקר קליני חדש בשביל ה-FDA, אני חבר דירקטוריון של קרן הון סיכון, ואני יועץ של כל מיני חברות סטארט-אפ. טוב, אז המרקט הזה, השוק של האסתטיקה, הוא שוק ענק, הוא שוק של עשרות מיליארדים. הם טוענים, החברות שעושות פורקאסטים שב-27 זה יהיה שווה הרבה יותר ב-28. עכשיו, מה שאתם רואים פה זה שווי החברות של התעשייה. תחשבו שאנחנו מגלגלים סכומים, שאנחנו הרופאים מגלגלים סכומים של פי 4, 5 או 6, אז תבינו את השווי האמיתי של התחום הזה. אז בכלל, למה אנחנו צריכים את התעשייה הזאת, תעשיית היופי שכולם מכורים אליה, אם יש לנו את הפילטרים של אינסטגרם, אז החלק הזה של המרקטינג דפנה תעלה לכם. אבל מה שרציתי להגיד לכם ממש בקצרה, האור הוא האיבר הראשון שלנו שמתבלה, כי הוא חשוף לשמש ולכל מיני פגעים. האור שלנו מתחיל להזדקן בגיל 18. רותי, אפשר להמשיך? אוקיי, וכמה אנחנו מאבדים, קולגן למעשה זה החלבון שמרכיב לנו את האור, אנחנו מאבדים החל מגיל 20 כל שנה 1%. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות את כל הטיפולים האלה, ויש דרישה עצומה
לשוק הזה, וזה שוק שכל שנה גדל ב10%. זה אחד השווקים, זאת אומרת, אנחנו לא יוניקורנים שעכשיו שמים 15 מיליארד, אבל איפה הם יהיו בעוד 10 שנים, אבל החברות של התעשייה זה חברות שהן מתקיימות כבר כמה עשרות שנים, רובן. אז זה חלק מזה, אתם בטח כולכם שמעתם על בוטוקסים ופילרים, זה דוגמה למה עושה בוטוקס, הוא משתק את החלק מהשרירים, ואנחנו הופכים ליותר חלקים, קצת פחות מימיקה. אבל כל הרציונל של טיפולים אסתטיים, זה משפט שבוריס אמר לי יום אחד, ותכף בוריס ידבר על זה, זה שאנחנו למעשה פוצעים את האור, וזה לא חשוב הטכנולוגיה. אם הטכנולוגיה יכולה להיות על ידי חום, על ידי קור, על ידי פעולה מכנית, על ידי פעולה כימית, בסופו של דבר אנחנו פוצעים את האור, והאור של הפציינטים מחלים. אגב, 80% מהמטופלים הם נשים. אז זה מה שאפשר לעשות בשילוב של טיפולים שונים, של זה לפני ואחרי. ועוד איזה דוגמה, אני בטוח שבוריס ודפנה זוכרים את זה, כי זה היה לנו על הלייזר של סינרום בשנת 2011, או איפשהו אז. וזהו, זה החלק שלי, אתם מוזמנים להישאר בקשר דרך כל הרשתות האפשריות. אני אשמח להעביר את הבמה, בגלל שהזמן שלנו קצר. רותי, למי אנחנו מעבירים עכשיו? לשימון. אוקיי, אז כמה מילים על שימון, כי אפשר לכתוב עליו ספר. הוא זכה גם בפרס ביטחון ישראל, אי שם, על, לדעתי, על טיל השפריר. שימון הוא אבי אבות התעשייה בישראל, אי שם בשנות ה-90. הוא הנפיק המון חברות, בין יתר החברות שהוא הקים. הוא הקים את ESC, את לומניס, את סינרון, כל החברות האלה היו חברות שהנפקו. עכשיו, לפני שנה וחצי, הוא הנפיק את חברת סופטווייב, שזו החברה החדשה. יש לו חממה עם הרבה מאוד חברות. אני מניח שהוא יספר לכם על התולדות של התעשייה, ואיך בכלל כל התעשייה הזאת עובדת. שמעון, חבל שאתה לא איתנו, אבל אני שמח שאתה מצטרף אלינו, אז הבמה שלך. עכשיו אני לא במיוט. תודה רבה טל וערב טוב לכולם, ושמח להיות איתכם. דרך אגב טל, תודה. רגע, שימון, שנייה. אתם שומעים אותי? שומעים אותי? שומעים אותי? כן, כן. כן, שומעים אותך. רואים את המסך שלי? כן. יופי. אז תודה טל שהענקת לי פרס ביטחון ישראל. האמת היא שנים ניסיתי לקבל, לא הצלחתי, אבל אתה היום נתת לי, אז זה באמת זכות גדולה, בייחוד על השפריר, שאף פעם לא עבדתי עליו, אבל כן, ביליתי הרבה מאוד שנים ברפאל, ועשיתי שם עבודה מאוד מעניינת, לפני שהפכתי להיות יזם בתחום של טכנולוגיה רפואית בכלל, וכמובן רפואה אסתטית בפרט. ותודה טל שהזמנת אותי להרצות בפורום המאוד מכובד הזה של בוגרי הטכניון, שכמובן אני משתייך אליו. גם אני גמרתי טכניון קצת לפני טל, אבל זה היה רק בפיזיקה, לא רפואה, הייתי בטכניון, עוד לא הייתה פקולטה לרפואה. אז מה שאני ארצה היום לעשות במצגת, זה לספר לכם קצת על ההיסטוריה של רפואה אסתטית מנקודת מבט ישראלית וגם קצת גלובלית. והאמת היא זה די פלא, זאת אומרת שאני מסתכל על לאן הגענו בתעשייה הזאת במעל 30 שנה שאני מעורב בה, ומה החלק של ישראל בה, זה אכן פלא. ואני מאוד אוהב את הביטוי ששמתי אותו פה בתור הכותרת, שלא אני המצאתי אותו, אני חושב שטל המציא אותו. אז אם יש סטארט-אפ ניישן, אז יש גם ביוטי טק ניישן, וזה במידה רבה מה שישראל עושה. שנייה אחת, השקף שלי לא זז, אני לא יודע למה, עכשיו הוא זז. אז מה שאנחנו נעשה במצגת, אני קצת נעשה לחלוק איתכם את הימים הראשונים, כמו שאני מכיר אותם, של התעשייה של טכנולוגיה אסתטית שהתחילה במידה רבה בלייזרים. קצת לספר לכם על איך אנחנו לקחנו את זה באמת בימים הראשונים שלנו, כשאני יסדתי את ESC והמצאתי מה שנקרא IPL,
במקביל אני קצת אדבר איתכם על איך זה קרה בעולמות אחרים של בעיקר חידוש האור ולא כל כך טיפול בצבע, שגם זה נבע במידה רבה ממה שנעשה במדינת ישראל. בסוף לסיכום קצת אספר לכם על ההרפתקה האחרונה שלי בסופווייב, ולסיכום גם איפה ישראל נמצאת בתוך כל התמונה הזאת. אז למעשה הימים הראשונים של התעשייה של לייזרים באסתטיקה או ברפואת אור הולכים למשהו בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, אבל הפעם הראשונה שהיה לזה בסיס מדעי אמיתי הייתה בתחילת או אמצע שנות ה-80, כשהומצא מה שנקרא Selective Phototermolysis. אני לא אעלה אתכם בכל הפרטים, אבל אם אתם רואים את השקף שלי, הוא מראה חתך של האור. באור שלנו יש למעלה את האפידרמיס, באמצע את הדרמיס, זה השכבה העיקרית של האור, שבתוכו מכיל המון אורגניזמים מכל מיני סוגים ומינים, החל משיער, דרך כלי דם, כמובן הרבה קולגן ואלסטין ורקמות חיבור אחרות. והרעיון של מה שנקרא Selective Phototermolysis היה שאפשר לפגוע בצורה סלקטיבית על ידי בחירה של אורך גל או צבע, אם אתם רוצים, של לייזר, באלמנטים שבולעים את האנרגיה הזאת. במקרה הזה, באמת בתקופה הזאת דיברו בעיקר על מה שקוראים vascular lesions או בעיות של כלי דם שקרובים לפני האור שרוצים להעלים אותם, והעלמה נעשית על ידי זה שפוגעים בהם כתוצאה מבליעה של אנרגיה אופטית שהופכת לאנרגיית חום. החום הזה מעלה את הטמפרטורה, הטמפרטורה אם היא גבוהה מספיק גורמת לנזק תמידי או לקביעה למעשה שפוגעת בדפנות של כלי הדם, ובמשך הזמן הם נעלמים. זה היה הרעיון, אחד מהאבות שלו, האבות שלו זה שני אנשים אמריקאים, רוקס אנדרסון ופרש. רוקס אנדרסון עד היום נמצא במה שנקרא מס ג'נרל הוספיטל, והרעיון הזה זכה להצלחה אדירה. סתם כדי לסבר את האוזן, המאמר הראשון של אנדרסון ופרש התפרסם בסיינס, וכמו שאתם יודעים להתפרסם בסיינס זה כבוד מאוד גדול, והמאמר הראשון של שימוש בטכנולוגיה של לייזרים, במקרה הזה זה פלס דיי לייזר, זה לייזרי צבע פולסים כמו שאנחנו קוראים להם, התפרסם בניו אינגלנד ג'ורנל אוף מדיסין. זאת אומרת, זו הייתה מהפכה מאוד מאוד גדולה שקרתה באמצע שנות ה-80. אני הגעתי לתעשייה הזאת פעם ראשונה ב-1900, כמובן ההצלחה הייתה פנטסטית, בייחוד שמסתכלים על הבעיה הזאת של ילדים שיש להם מה שקוראים פורט ווין סטיינס, האפשרות לטפל בהם בלי ניתוח בצורה לא חודרנית ולהגיע למה שיש בצד ימין, ממה שנראה בצד שמאל, היא באמת מהפכה מאוד מאוד גדולה. אלא מה, הבעיה הגדולה שלה הייתה שהיא בעצם מטפלת בבעיה שהשכיחות שלה היא מאוד נמוכה, עשיריות אחוזים בודדות, יש הרבה יותר דברים לעשות עם האור, שכמו שאמר טל, זה אולי הדרמטולוגים תמיד אוהבים להגיד, זה האיבר הכי גדול בגוף שלנו, וזה אכן, אכן נכון. מה שאני למעשה ראיתי כשהגעתי פעם ראשונה בחיים לכיוון הזה, כמו שטל כבר הזכיר, ביליתי הרבה מאוד שנים ברפאל, היה רעיון שהוא מאוד מאוד פשוט, במקום להשתמש באנרגיה של לייזר שיש לו אורך גל צר, אפשר לעשות דברים מאוד דומים על ידי מקורות אור, מה שקוראים לא קוהרנטיים, כמו למשל מנורות הבזק או פלאש למפס, כמו שקוראים להם באנגלית, וסביב זה המצאתי מה שנקרא IPL, ראשי תיבות של Intense Pulse Light, רשמתי את הפטנט הראשון בארץ ב-91, בארצות הברית ב-92, וסביב הפטנט הזה הקמתי את ESC. התהליך היה תהליך מאתגר, במידה רבה בגלל ש... כמו שאתם יודעים עד היום, אבל ודאי בשנות ה-90, לייזרים זה אובייקטים מאוד מאוד מתוחכמים וחכמים, והנה אני באתי לשוק הזה ואמרתי מה שאתם יודעים לעשות בלייזר, אם אני יודע לעשות יותר טוב על ידי מקור אור שהוא בעצם מנורה, אולי לא פשוטה, אבל עדיין מנורה, והייתה הרבה מאוד התנגדות לטכנולוגיה הזאת מהשוק, אבל אנחנו השכלנו גם עם עבודה קשה וגם הרבה מאוד עם עבודה קלינית, להוכיח שבעצם מה שאנחנו מציעים יש לו יתרונות מאוד מאוד מהותיים, והוא הפך להצלחה מאוד גדולה. החברה שהקמתי, ESC Medical, שנקראת היום Luminis, למעשה בנתה את כל ההצלחה שלה סביב ההמצאה הזאת של IPL,
שהצליח לעשות דברים נפלאים. מה שאתם רואים פה מצד שמאל, זה המוצר הראשון שלנו, שקראנו לו פוטודרם, דרם מלשון דרמטולוג'י. האלה שלא כל כך אהבו את זה, כולל רוקס אנדרסון, קראו לזה פוטוברן, ברן מלשון לשרוף. אבל אם אתם מסתכלים פה בצד ימין, בדוגמאות של תמונות before and after, בעצם עשינו דברים מאוד מאוד יפים. הג'נטלמן הגרמני הזה פה, אתם רואים אותו עם פורט ויין סטיין, שהוא פורט ויין סטיין ותיק, ואם תסתכלו פה בתמונה מצד ימין, אתם רואים את החותמת שלמעשה מלבן, שזה הלייט גייד שהשתמשנו בו, ומה היא עושה, ובימין אתם רואים משהו אולי עוד יותר מרגש, ולטפל בכלי דם שטחיים בעור, ויותר מזה עשינו דברים כמו מה שאנחנו מראים פה, שהם מאוד מאוד דרמטיים עם, עם הטכנולוגיה הזאת. כמו שאמרתי, הייתה הרבה מאוד התנגדות, אבל כן פיתחנו שם אז כמה מהכלים הכי בסיסיים, אולי הדבר הכי דרמטי שקרה מעבר לטיפול בכלי דם ובפיגמנטציות עם IPL, היה הגילוי של העובדה שאפשר להשתמש באור כדי להוריד שיער בצורה לא חודרנית. זה הפטנט הראשון שאני רשמתי בתחום הזה ב-29 למרץ 1995. הסיבה שאני מזכיר את התאריך זה שבגלל חודש לפניי, רוקס אנדרסון רשם פטנט על אותו דבר בשימוש בלייזרים, וכל התחום הזה של הורדת שיער עם לייזרים או עם IPL הפך כמובן לנכס צאן ברזל של כל התעשייה האסתטית, כי זה פעם ראשונה שנתנו לרופאים, ואחרי זה לכל העולם, כלי מאוד מאוד פשוט שאפשר להוריד איתו שיער לצמיתות. אז סביב זה באמת צמחה ESC והביא הרבה מאוד קונספטים מעניינים לשוק, זה למשל המוצר שקראנו לו אפילייט, מה שאתם רואים פה מצד ימין, הוא די גדול ומגושם, אבל לאותם ימים הוא היה מאוד חדשני, אבל למשל מה שהבאנו בו לשוק באמצע שנות ה-90, זה הרעיון של שימוש בבקרת מחשב ובאינטרפייס גרפי למשתמש, עם הרבה מאוד פרטים על הצד הקליני. הבאנו גם רעיונות כמו פלטפורמות עם הרבה אפליקטורים, כל הדברים האלה היינו הראשונים שעשינו אותם בעולם ב-ESC, וזה כמובן הפך להצלחה מסחרית מאוד מעניינת. אנחנו הנפקנו את החברה בנאסדק ב-96, הגענו אז למחירות של 110 מיליון, אני הייתי בחברה עד סוף שנת 99, הגענו לשווי של מעל מיליארד דולר, ובמשך הזמן היא גם קנתה את קוהירנט והפכה ללומניס, וכל הדברים, כל היתר כתוב כמובן בספרי ההיסטוריה של תעשייה אסתטית. אבל מה שהיה מיוחד באמת בסיפור של ESC, זה שהיא הייתה החברה הראשונה שלקחה את הטכנולוגיה הזאת של שימוש ב-IPL, ואחרי זה כמובן הוספנו גם לייזרים, והתמקדה כל כולה בתחום האסתטי. וסתם כשמסתכלים על זה היום, וזה אוסף של תמונות מהאינטרנט, יש מאות כאלה, כל אלה חיקויים כאלה ואחרים של IPL, כמו שאנחנו בעצם הבאנו אותו לשוק, כמו שאמרתי, באמצע שנות ה-90, ואולי יותר מזה אפילו בתחום הביתי, ב-consumers, יש היום עשרות מיליוני מכשירים שנמכרו, החל מחברות ישראליות שעושות את זה, דרך פיליפס הגדולה, שכולם בעצם בסוף היום עושים בדיוק מה שאנחנו עשינו, כשכתבתי את הפטנט הראשון של IPL, ושהקמנו את ESC. עכשיו, במידה רבה, נקרא לזה, האינקובטור הזה, אם רוצים לקרוא לו כך, או החממה הזאת של ESC, עם ההצלחה גם מסחרית וגם הטכנולוגית המאוד מאוד גדולה שלה, היא חלק גדול מאבות התעשייה האסתטית במדינת ישראל, כי חלק גדול מהחברות שאנחנו רואים היום בתחום הזה, שיוצרים את הביזנס של רפואה אסתטית בישראל, אני רואה בהם מה שאני קורא בנות שלי ונכדות שלי, ואנשים שגדלו איתי ב-ESC, ואחרי זה גדלו איתי בסינרון, ובחברות אחרות. אני לא הרבה בדיבורים על סינרון, כי זו דוגמה נוספת, אותה הקמנו בשנת 2000, שוב מאוד מאוד הצליחה, הנפקנו אותה, הגיעה לשווי מאוד גדול ומאוד הצליחה, גם מבחינה מסחרית וגם בצד של החזר של כסף למשקיעים. כמו שאמרתי בהתחלה, במקביל לכל זה, באמצע שנות ה-90 קרה משהו אחר לגמרי, שגם בו לישראל היה חלק חשוב, לי, אני לא לוקח שום קרדיט על זה, זה מה שקראו בזמנו שרפלן או תעשיות לייזר, זאת חברה שבסוף שנות ה-90 ESC רכשה אותה, אבל היא הרבה יותר ותיקה, היא צמחה שם קודם,
האספקט האסתטי העיקרי שלה היה להביא לייזרי CO2 כדי לעשות מה שקראו בזמנו skin resurfacing, שזה חידוש פני האור על ידי אבלציה שלו. אפשר לעשות אבלציה בכל מיני צורות, אבל הוותיקים בינינו זוכרים את ה-1030 ואת ה-1040 ומכשירים אחרים, שאיתם עשו דברים כמו שמתואר פה ב-before and after בתמונות שאני מראה. הדבר הזה הוא נפלא מבחינת התוצאות האסתטיות שלו, הוא מאוד מאוד בעייתי מבחינת כמה הוא דורש מהמטופל בפציעה של האור, בדאונטיים, בהשבתה בבית, בכל הדברים האחרים. ולמעשה זה מין תמונה כוללת של כל התעשייה הזאת שמתמקדת, כמו שאמרנו, כמו שהזכרתי מקודם, בעיקר בהורדת שיער בתור ענף אחד, אבל הענף העיקרי השני שלה זה חידוש פני האור, שכמו שטל ציין בהתחלה, מאבד קולגן, לא יודע לייצר אלסטין, וברבות השנים נראה הרבה פחות טוב ממשהו היום. בתוך כל זה, בסוף היום כל הטכנולוגיות מסתובבות סביב להכניס אנרגיה לתוך הדרמיס, לחמם אותו, לגרום לפציעה מבוקרת, והתוצאה של הפציעה הזאת היא למעשה יצירה של קולגן ואלסטין חדשים, ולמה שאנחנו קוראים skin tightening ו-skin rejuvenation. הרפתקה האחרונה שלי בתחום הזה זו חברה שאנחנו קוראים לה SoftWave, אנחנו הקמנו אותה לפני בערך 6 שנים, היא פיתחה טכנולוגיה חדשנית באולטרסאונד, שאני מאמין יש לה יתרונות מאוד מאוד מהותיים, כי היא מסוגלת לעשות בצורה לא חודרנית וללא דאונטיים למטופל, דברים כמו התמונות שאני מראה לכם פה, שהן מאוד מאוד דרמטיות. זאת חברה שקיבלה ב-2019 אישור FDA, ולפני כמה חודשים אישור FDA למה שנקרא ליפטינג, למעשה לגרום להרמת גבות, להרמה בצבא, נושאים דברים מאוד מעניינים גם בגוף, והתוצאות הן תוצאות מאוד מאוד דרמטיות, במיוחד מה שיפה בהן, הן לא מערבות לא דאונטיים, לא השבתה של המטופל, מטופלת בבית, וסיכויים מאוד מאוד קטנים לתופעות לוואי. החברה היום מוכרת בכל העולם, אני פה בכוונה מראה תמונה מטיפול באיזשהו פסיפיק, ששם הנושא של skin tightening הוא נושא מאוד מאוד לוהט, בעיקר לאו דווקא בגלל מה שאני מראה פה, אלא מה שאפשר לעשות מסביב לעיניים. אז לקחת את כל זה ביחד ולתת לזה קצת פרספקטיבה יותר רחבה של איפה אנחנו, מדינת ישראל, בתוך כל התחום הזה, מה ששמתי על השקף הזה זה את החברות המרכזיות, והן לא היחידות הישראליות שפעילות בתחום. אני מזכיר פה כמובן את ESC Medical, שכמובן היום קוראים לה Luminis. אנחנו מעריכים מהיום חברה פרטית, אז אין לי מספרים מדויקים, אבל ב-2021 בשוק האסתטי אני מעריך שהיא מכרה בערך $300 מיליון. סינרון, שאחרי זה הפכה לסינרון קנדלה, אחרי שקנינו את קנדלה, והיום שוב קוראים לה קנדלה, אחרי שמכרנו אותה לאיפקס. ואיפקס פרסמה תוצאות, היא ב-2021 מכרה בסביבות $350 מיליון. אלמה לייזר, שהוקמה על ידי זיו קרני, שהיה VP R&D שלי ב-ESC Medical, אחרי שקניתי חברה קטנה שלו ב-1996, בסביבות 350, Invasic, שהיום קוראים לה InMode, מאוד מאוד מצליחה, בסביבות $300 מיליון, Venus בסביבות $200 מיליון, ויש עוד כמה קטנות, כשלוקחים את כל המספרים האלה ביחד ומסכמים אותם, זה מחירות שנתיות ב-2021 של מעל $1.6 מיליארד. אם אני מסתכל על המספרים של השוק האסתטי הכולל כולו, זה נלקח מתוך Medical Insight, שזה אחת החברות המובילות באנליזה של טכנולוגיה לתחום האסתטי. התחום של skin tightening ושימוש במכשירי אנרגיה, EBD, או Energy Based Devices, זה ביטוי שאני המצאתי לפני הרבה מאוד שנים, וכולם משתמשים בו. השוק כולו הוא בערך $13 מיליארד, אבל השוק הרלוונטי ל-EBD הוא בערך $3.3 מיליארד, ועם $1.6 מיליארד אנחנו מתקרבים מאוד ל-50% מהשוק העולמי, וזאת תופעה מאוד מאוד ייחודית. זאת אומרת, יש מעט מאוד, אם בכלל, תחומים בטכנולוגיה שבהם חברות ישראליות שולטות בשוק בצורה הזאת, ולכן כשטל התקשר אליי ואמר בוא תדבר על הנושא הזה, אמרתי וואלה, זה סיפור מאוד מאוד מעניין, שכמובן
אני מאוד מאוד גאה בו ובדברים שעשינו בו, אבל זה עבודה של מאות אנשים שבימים הראשונים עבדו איתי ואחרי זה הקימו חברות למיניהם, עשרות מהם בישראל, כמו שהזכרתי, חלק גדול מהם מובילות עולמיות, הרבה מהם יותר קטנות, לא מעט מהם הגיעו לשלב המסחרי, אבל בסך הכל אנחנו כמעט 50% מהשוק העולמי בתחום, וזאת תופעה מאוד מרגשת. אז לסיכום, כל הדבר הזה צמח סביב מה שעשו עוד בשנות ה-80 בשארפלן עם לייזר ACO2, שבהתחלה השתמשו בהם בעיקר לפרוצדורות ניתוחיות, סרג'יקל, אבל באמצע שנות ה-80, ה-90, התחילו להבין שיש פה פוטנציאל גדול בתחום האסתטי. ESC עם ההמצאה של IPL סביבה, כמו שאמרתי, צמחה תעשייה מאוד גדולה, ברבות הימים אנחנו גם קנינו את תעשיות לייזר, וכמו שאמרתי, כל זה יצר שוק שהוא כמעט 50% מהשוק האסתטי העולמי, ויש, זה קצת בהסתכלות לעתיד, גם אני וגם אחרים מסתכלים על עוד הזדמנויות, כמו שטל כבר הזכיר, כשראה 2-3 תמונות, יש הרבה דברים אחרים שנעשים באסתטיקה, ואין לי ספק שהידע והניסיון שצברנו פה בישראל, גם בצד הטכנולוגי, גם בצד הקליני וגם בצד השיווקי והעסקי, ישרתו אותנו גם בפיתוח של פתרונות אחרים, כמו פילרים או מה שנראה טוקסינס, כמו בוטוקס שכולם מכירים. אז זה באמת כיף להסתכל על זה עם פרספקטיבה של 30 שנה, ולראות לאן הגענו במדינת ישראל, בשוק המדהים הזה של טכנולוגיה אסתטית. המילה האחרונה שאני אגיד על זה, זה, וכשאנשים שואלים אותי, למה זה מעניין אותך להתעסק בו, אני אומר, זה המקום היחידי שמטפלים באנשים בריאים עם ציוד רפואי, וגורמים להם להיות הרבה יותר מאושרים, ולרופאים שמטפלים בהם להיות הרבה יותר עשירים. תודה רבה. שומעים אותי? יופי. אז כמו שאמרתי, התחלתי ב-EC Medical ב-96, ומאז נשארתי בתעשייה הזאת. טל נחלילי ביקש ממני לעשות פרזנטציה שנקראת מחלום למוצר. אני רציתי מעט לשנות את זה לכיוון של מחלום להצלחה, כי בסופו של דבר, כמו ששמעתם עכשיו, דיברנו הרבה על כסף שחברות מגלגלות, מטרה של כל חברה זה להרוויח כסף, מטרה של כל החברה להצליח, וזה הקריטריון מאוד נכון לשפוט האם חברה מצליחה או לא. את סלייד הזה אני לקחתי אחד מהחברים שלי, שאני מאוד אהבתי אותו, אבל אינפורמציה שיש עליו היא מאוד ידועה. מה שכתוב פה בשורה הראשונה, שכל סטארט-אפ אחד מתוך 10 מצליח, שאפשר להסתכל על זה גם הפוך, 9 סטארט-אפים מתוך 10 לא מצליחים. ואפשר להסתכל גם על מספרים אחרים, אני לא רוצה לעבור על כולם, אבל מה שאתם יכולים לראות פה שההצלחה, חלק חברות, חלק מפרויקטים שמצליחים, הם יותר קטן מחלק שפחות מצליחים, ויש פה רשימה של הסיבות עיקריות, ומאוד מאוד חשוב להבין את הסיבות האלו. מה שאני רציתי לכוון את ההרצאה שלי היום, קצרה,
זה בעצם איך אנחנו נוכל להיות בצד הסטטיסטיקה, המספרים הקטנים, איפה אנחנו נצליח יותר ולא ניכנס לרוב שמפסידים. אז דבר ראשון, מה שרציתי להגיד זה, ניסיתי להוציא כמה פקטורים שהם בעצם מגדירים את ההצלחה של המוצר. בתעשייה שלנו, שהיא תעשייה קוסמטית, אסתטית, מאוד מאוד חשוב שמוצר יעשה את התוצאות קליניות, ויראה את התוצאות קליניות, והם יהיו ברורים וחזרתיים ואפשר לחזות אותם. יש קבוצה של מוצרים שלמשל בנויים לעשרה צער, דיברנו על זה, אפשר לספור כמות צערות לפני טיפול, אחרי טיפול, וברור מאוד כמה טיפול מוצלח. יש טיפולים שיותר קשה לראות אותם, למשל skin rejuvenation, לא תמיד רואים את זה, ולהצלחה מאוד מאוד חשוב שמוצר תהיה עם תוצאות טובות וזה שאפשר לחזות אותם. דבר שני, מה שמאוד קריטי במוצרים שלנו, המוצרים צריכים להיות פשוטים, פשוטים להפעלה. הדוגמה, אני אקח דוגמה דווקא לא מעולם הרפואה, אקח דוגמה מעולם הצילום. אתם תסתכלו כמה אנשים צילמו תמונות לפני 20 שנה וכמה מצילמים היום, והמהפכה הזאת קרתה בגלל שהסמארטפון, אייפון או אנדרואיד מצלם את זה, וכל התמונה יוצאת טוב. האיכות של התמונה היא טובה, התמונה עצמה יכולה להיות יותר טובה או פחות טובה, תלוי איך מי שמצלם בוחר את הפרספקטיבה. אבל איכות של מה שמצלמים הוא אוטומטית ולא צריך לחשוב על זה כשעושים את התמונה. ככה צריך לעבוד מכשיר רפואי. אנחנו צריכים תמיד לזכור, אני מדבר עכשיו לאנשים שהם יותר טכניים ובונים מוצרים, צריכים תמיד לזכור שרופא או קוסמטולוג הוא למד משהו אחר, הוא לא תמיד בוגר טכניון ומדבר שפה אחרת, ואנחנו צריכים לתת לו יכולת לטפל במוצרים שלנו בלי שהוא גומר תור שלישי בפיזיקה. כמובן עוד שתי פקטורים חשובים זה אמינות של המוצר ויכולת לשמור אותו לאורך השנים ולעשות שירות בקלות, מאוד קריטי, וכמה שמוצר יעיל בסופו של דבר, יביא יעיל כלכלי, כי בסופו של דבר רופא הוא גם כן ביזנסמן, והמטרה של הרופא בסופו של דבר גם כן להרוויח יותר כסף ממה שהוא משקיע בקניית מוצרים, וקניית מוצרים זה משהו לא בהחלט זול, לפעמים זה יכול להיות במחיר של דירה או מחיר של האוטו. אנחנו קצת קצרים בזמן, בגלל זה אני לא אעצור פה הרבה, אני הבאתי פה שתי דוגמאות, אולי אני אעצור על אחד מהם. לייזר להסרת שיער, זה לייזר שבצד שמאל על התמונה, זה לייזר לייצ'ר. נופל בכל ארבע קטגוריות של מה שהגדרתי קודם, הוא עושה טיפול מאוד מאוד פרדיקטבל, אנחנו יודעים שאחרי טיפול 80% מהסרות ייעלמו, ידוע בדיוק לאיזה פציינט ואיך זה יעבוד, הוא עובד בצורה point and shoot, שזה שונה מהלייזרים שהיו לפניו, הוא משתמש במקור אנרגיה מאוד אמין, שזה לייזר דיודה, והוא גם לא כזה יקר, ביחס, בזמנו גם לא, הוא היה יקר יחסית, אבל לא כזה יקר ביחס למחיר של פרוצדורה שהיה אז. אז זו דוגמה, למשל, שהיא דוגמה טובה. יש כל מיני דוגמאות אחרות שאפשר לדסקס. הדוגמה השנייה זה למשל, לייזר, סליחה, זה רובוט להשתלת שיער. פה זה קונצפט טיפה אחר. אני חושב שאני לא אעצור פה כרגע, אבל כל אחד יכול לנסות לשים את הרובוט הזה בארבע קריטריונים שהגדרנו ולראות עד כמה זה נופל שם. הדבר השני, מה שחשוב להצלחה, ואני מדבר עכשיו על פרויקט, על קבוצת סטארט-אפ או קבוצה של חברה גדולה, זה לא חשוב. אחרי שהגדרנו את המוצר ואחרי שיודעים מה אנחנו בונים, צריך לבנות קבוצה שהולכת לפתח את המוצר, וזה דבר קריטי. צריכים לדעת, צריכים שיהיו לנו את כל האנשים הנכונים, עם הידע הנכונה, עם יכולת לפתח דבר. צריך להיות קומוניקציה בין האנשים ובין הקבוצות. יצא לי לראות לא פעם אחת שאם מביאים הרבה אנשים עם הרבה ידע ביחד והם לא מצליחים לדבר, המוצר בסופו של דבר לא יצא. המוצר צריך להיות בנוי בין קבוצות שונות, זה כולל פיתוח, R&D ומרקטינג ומכירות ועוד הרבה, וקומוניקציה בין הקבוצות היא דבר קריטי. וכמה שזה לא נשמע טוב להרבה ישראלים, אנחנו גם צריכים לעבוד לפי תהליכים שמוגדרים. אנחנו ישראלים בעיקר, ובתעשייה שלנו בפרט, מאוד מאוד אוהבים לעגל פינות, לחתוך פינות, וזה, לצערי, זה קורה. אנחנו מאמינים
שאנחנו יודעים לעשות את זה יותר מהר ממה שמוגדר בספר, והספר בעיקר כתוב על בסיס של סטטיסטיקה על הרבה חברות בינלאומיות, ובדרך כלל אני ראיתי שהוא צודק, אז אני באמת ממליץ, אם אנחנו רוצים להיכנס לקבוצה של חברות מוצלחות, כן ללכת לפי תהליכים. שמה זה תהליכים? כמובן, יש את הרעיון, איך שאנחנו מתחילים רעיון ועד הנקודה הסופית, יש מין מבנה כזה שעוברים כל השלבים של הפרויקט. יש מיליון תמונות כאלו, זה אחד שלקחתי מאינטרנט, כל אחד מצייר את זה בצורה אחרת, אבל בגדול זה אותם תהליכים, אותם רעיונות, הכל מתחיל מ-feasibility study, מה שנקרא, אנחנו צריכים להבין אם המוצר הזה יש לזה זכות קיום, מבחינת כלכלית, מבחינת טכנולוגית, מבחינת רפואית וכולי. שלב הבא לא פחות קריטי, אנחנו צריכים לדעת שנוכל למכור אותו מספיק שנים ובמחיר מספיק טוב ובכמות מספיק טוב בשביל שהחברה תרוויח יותר ממה שהיא השקיעה בפיתוח של המוצר הזה תוך איזושהי תקופה שהחברה מגדירה לעצמה, זה יכול להיות שנתיים למשל, או שנה או שנתיים, זה פחות או יותר מספרים שמוגדרים, אז ביזנס פלן הוא חייב להיות עשוי טוב. הדבר הבא, אנחנו מודדים את הריסקים וצריך להבין שבזמן שאנחנו מפתחים מוצר שהוא יכול להיות לא נכון, אנחנו לא מפתחים מוצר שהוא כן נכון, ואז באמת צריכים לשקול את כל הריסקים שיש שקשורים לזה ולראות אם אנחנו יכולים לחיות עם זה או לא יכולים לחיות עם זה. כמו שראיתם ברשימה יש אחוז לא מבוטל של סטארט-אפים שנפלו בחוסר כסף, צריכים באמת לעבור על התקציב, לראות בקפדנות כל סי וסי ולראות שלא עוברים אותו, אחרת זה פשוט יכול להסתיים בזה שהמוצר כמעט גמור, אבל כמעט זה לא מספיק. ומפה זה מתחיל תהליך פיתוח שאנחנו מהנדסים כולם מכירים את זה, וזה מתחיל מהגדרות והולך לבריינסטורמינג ולפרוטוטייפינג ולטסטינג ואיטרציה שנייה וקריטיקל דיזיין וכולי וכולי, כל הספרים האלה כתובים ופשוט צריכים ללכת לפיהם. כל חברה בוחרת לעצמה את הספר, הוא עושה לו אדפטציות במסגרת המותר, אבל מה שצריך פשוט לעשות זה ללכת לפי הספר הזה. Usability, אחד מהדברים שאני למדתי, תוך כדי תהליך, כן צריך להעביר את זה לקסטומר, ללקוח קצה ולבדוק אם הוא יכול לעבוד עם זה, אם הוא נהנה לעבוד עם זה, כי אחרת זה פשוט לא יהיה מאוד קשה למכור. Clinical trial, יש פה מישהו, אלה ידבר בטח אחריי, זה לא... זה דבר מאוד מאוד קריטי, ואני התחלתי מזה. must to have, מה שנקרא, דבר חייב שיקרה כשמכשיר יצליח, את התוצאות קליניות הטובות, ובגלל זה clinical trials זה דבר חשוב. ואחרי זה בעצם מתחיל ייצור. אני לא אמשיך את התהליך הלאה, ויש תהליכים אחרי זה. יש גם תמיכה בשיווק, תמיכה במחירות, תמיכה בשירות, זה כל מה שמהנדסים עושים. אבל כרגע את החלק שלי הוא נגמר בגדול פה. אני אתן לכם, שכמעט לא נשאר זמן, אז אני אתן לכם קצת דוגמה על מוצר שאנחנו מפתחים עכשיו, וטוב ששימון עשה ההקדמה הזאת על skin rejuvenation, זה כנראה תחום שהוא בין הגדולים ומתפתח הכי מהר. אנחנו בחברה שלנו ניסינו לעבור את כל התהליכים, עברנו את ה-feasibility study, הגדרנו את כל מה שאתם רואים פה ברשימה, אני לא רוצה לקחת זמן ולקרוא את זה. בסופו של דבר, בכל תהליך שעשינו, רצינו להראות משהו שאפשר למדוד את זה. הדבר, אחד מהדברים שאנחנו הגדרנו, שאנחנו נוכל להגיע עם אנרגיה, להביא אותה למקום נכון באור, שזה נניח מילימטר הראשון של האור, וזה שונה מה שאחרים היום לא בטוח שמצליחים לעשות. הגדרנו את כל מה שאמרתי קודם, את התקציבים, את התהליכים, את הביזנס מודל וכולי. בנינו קבוצה והתחלנו לרוץ. תודה לטל שהוא כבר דיבר על זה, מה שאתם רואים פה על התמונה הזאת, ימין ושמאל זה איך הסקין, אור שלנו מזדקן ואיך אנחנו יכולים לטפל בזה. לטפל בזה אנחנו יכולים בזה שאנחנו עושים פצע, זה באמת דבר שאני כל הזמן אומר, אנחנו לא כל כך מרפאים, אנחנו עושים נזק, והאור מרפא את עצמו, עכשיו מה שנשאר לנו זה לעשות נזק מאוד מאוד מבוקר. כך שהוא יגרום לריפוי לכיוון הנכון. ואז רוב הדברים שאנחנו רואים פה בתמונה הזאת, אנחנו יכולים לטפל. הפתרון לסוג של ריפוי האור כזה, זה בעצם לעשות נזק בצורה חלקית, בין 5-10% מהאור.
טכנולוגיה כזאת קיימת, זה נקרא פרקשנל, בגלל שמטפלים בפרקשן בחלק של האור, עושים את זה גם בפעולה מכנית, עם כל הרולרים המחתים, עושים את זה עם הלייזרים, עושים את זה עם RF, עם כל מיני צורות שונות. אנחנו בנינו היפותזה שלנו ואמרנו, אם אנחנו נעשה את האנרגיה המסוימת, פיק פאור מאוד גבוה, את האלקטרודות מאוד חדות וכולי, קומבינציה של כל דבר הזה, ייתן לנו יכולת להגיע לתוצאות טובות. מה שאנחנו רואים בצד ימין זה פרוצדורה אבדומינופלסטי, שדוקטור נחליאלי מאוד עזר לנו עם זה. ובצד שמאל אנחנו רואים ביופסיות שלקחנו אחרי טיפול שלנו. ומה שאתם רואים בשורה העליונה זה, יכול, זה טיפול על ידי פרוטוטייפ של המכשיר שלנו, והשורה התחתונה זה המכשיר שהוא היה רפרנס. ואנחנו הראינו פה שאנחנו יכולים להיכנס לעומק של מילימטר פלוס, ביחס לבערך פי שלוש מהמכשיר המתחרה. ואנחנו שולטים בקואגולציה, בגודל של קואגולציה, בגלל שיש לנו פיק פאור גבוה. עם זה אמרנו, יש לנו גו, הלכנו ופיתחנו פרוטוטייפ, עשינו, השקענו די הרבה זמן ביוזביליות. אתם רואים פה, המכשיר נמצא די רחוק מהמטפלת, ואנחנו למדנו איך היא מחזיקה את האקדח ואיך היא עובדת, ומפה בא בעצם את הקטע של המוצר עצמו, איך הוא נראה ואיפה הוא נמצא, על מה הוא עומד. גם את הגוי, כמה אפשר לקרוא אותו במרחק, איך אפשר לטפל, איך אפשר לשנות את הפרמטרים של המכונה בלי להגיע למכונה. יש על האקדח, על האפליקטור, יש בעצם כל הקונטרולים של המכונה וכולי. אז אני די חייב להסתיים, אני רואה. אנחנו פחות משנה קיבלנו את כל האישורים האלו שאתם רואים פה על המסך. אני לשנייה רוצה להראות, כי זה כן חשוב, אנחנו אמרנו שהקליניקה זה הדבר הקריטי של ההצלחה של הפרויקט, אז אני אראה לכם ממש שלושה פציינטים אולי מקסימום, אתם רואים מה אפשר להשיג בטיפול אחד או שתיים עם המוצר הזה. אז זה עוד תמונה, עוד פציינט, ואני חושב שבזה אני סיימתי. תודה רבה. אוקיי, okay. צריך לקחת זמן כי הגבילו אותנו, אז טוב. אוקיי, קודם כל תודה לכל אלו שבאו, תודה לאלו שצופים בנו בזום, ותודה לאריאלה שארגנה את, את כל המופע הזה. אני בוגרת טכניון מהפקולטה לרפואה ומהמחלקה לביולוגיה, או כפי שיותר מתאים לקרוא לה בטכניון, הנדסה גנטית. ואני עסקתי בשנים האחרונות של היותי בטכניון בחקר הפוריות ובחקר הסרטן, שזה לכל הדעות נושאים חשובים. יום אחד הגיעו אליי ופנו אליי לבוא להצטרף לחברה שדוקטור שמעון אקויז הקים אז בזמנו ל-ESC ב-1996, ואני הייתי קצת בדילמה, כי מצד אחד עשיתי דברים חשובים ופתאום רוצים שאני אטפל באנשים שרוצים להיות יותר יפים. זה נראה לי קצת כמו נפילה, והחלטה לא הייתה קלה. היום אני מאוד שמחה שלקחתי אותה, היום אני כבר 26 שנה בתחום הזה, ואני שמחה שלקחתי את ההחלטה הזאת, כי מעבר לזה שאני הבנתי שלעשות אנשים יותר מאושרים זה לא פחות חשוב מאשר לעשות אותם יותר בריאים, ואנשים שמחים הם גם בדרך כלל יותר בריאים. וכמובן שטיפולים אסתטיים נותנים לאנשים הרבה שיפור עצום בדימוי העצמי ובהתנהלות שלהם, וזה נותן סיפוק רב.
מצד שני, אני חששתי מאוד שאני אתגעגע למחקרים הקליניים, לצד המחקרי המדעי יותר, וגיליתי שגם בתחום הזה הכל מבוסס על מדע. זה לא דברים סתמים, אנחנו עושים ניסויים קליניים, אנחנו כותבים מאמרים, אנחנו מבינים את מה שאנחנו עושים מבחינה מדעית, אז יש גם את האתגר האינטלקטואלי. אני בחברה שהיא באמת מאוד מצליחה, היה לי מזל, כפי שבוריס אמר קודם, חברה סטארט-אפ אחד מתוך 10 מצליח, היה לי מזל להיקלע לחברות מצליחות, שזה התחיל ב-ESC וסינרון, וכעת אני בחברת אינמוד, שאני בקווים כלליים רק אתאר את מסלול ההצלחה שלה. החברה נוסדה ב-2008, מהר מאוד היא רשמה לזכותה עשרה מכשירים שהתקבלו על ידי ה-FDA לשיווק בארצות הברית. זה לא סוד שארצות הברית זה השוק החשוב ביותר, לפחות בתחום הזה. נכון שמוכרים בכל העולם, אבל ההצלחה בארצות הברית זו ההצלחה. במשך השנים החברה כמעט כל שנה, כל שנה הנפיקה מכשיר שניים ואפילו שלושה, וב-2019 כשהחברה הנפיקה בנאסדאק, עד 2021 היא זינקה ב-200%. שווי המניה זייק ב-200%, שזה באמת הצלחה מדהימה. עכשיו יש קצת נפילה שלא כל כך תלויה בנו, היא תלויה בפנדמיה ובשוק הכללי, לא דווקא בתעשייה הזאת, אבל בגדול התעשייה האסתטית, לפחות החברה שלנו, שמרה על פרופיל מאוד גבוה. כפי שאתם רואים כאן, אחד המתכונים להצלחה זה פיזור בכל העולם, כפי שאמרתי, בעיקר בארצות הברית, אבל גם בדרום אמריקה, באירופה, במקומות שונים, ובאסיה ובאוסטרליה, שיש לנו משרדים שלנו. בשאר הארצות אנחנו עובדים עם מפיצים מקומיים, שלפחות אני בתפקיד שלי כמנהלת הקטע הקליני, אני מדריכה אנשים קליניים מקומיים, שהם אחר כך מדריכים את הרופאים המקומיים, כי אין לנו אפשרות מהארץ להדריך את כולם. כפי שאתם רואים כאן את הזינוק ברווחים מ-2017 עד 2021, כאשר עד 20 היה גידול של $50 מיליון גדילה annual growth, ובין 2020 ל-2021 קפיצה של כמעט $150 מיליון. זאת אומרת שההתקדמות היא מאוד מאוד מהירה. אני רק בכמה מילים אני אגיד, יש לנו המון פלטפורמות, אבל באופן בסיסי הן מאוד דומות. מה שהן יכולות לקבל ידיות שונות. זאת אומרת, זה בעצם מכשירים שיכולים לבצע יותר מאינדיקציה אחת. יכולים לטפל במספר אינדיקציות, וזה מתאים למי שבמיוחד, למי שיש לו קליניקה קטנה ולא יכול לשים המון מכשירים, יכול על אותה מכונה לשים ידיות שונות ולבצע פעולות שונות. המכשיר הראשון שבו החברה, שאותו החברה יצרה, הוא נקרא בודיטייט, וזה מכשיר שהוא קודם כל הוא לא חודרני, הוא מה שנקרא זעיר פולשני, מינימלי אינבייסיב. זאת אומרת שזה לא דורש חדר ניתוח, זה לא דורש פרוצדורה מאוד טראומטית, על ידי חור קטן של 2 מילימטר מכניסים את הקנולה, עושים את שאיבת השומן, וגורמים ליצרת היקפים, והדבר הכי מיוחד פה, אחרי ששואבים את השומן, לא נשאר אור רפוי, או מה שנקרא באנגלית מדלדל. האור בו זמנית מתכווץ, והתוצאה האסתטית היא מדהימה, כפי שאתם רואים בתמונה הזאת. אינמוד, באופן כללי, יש לה, הטכנולוגיה הזאת שעכשיו דיברתי עליה בבודיטייט, היא טכנולוגיה שהיא חדשנית,
חוץ מזה גם פיתחנו מכשירים של IPL, לייזר ו-RF בצורות שונות, RF זעיר פולשני, RF פולשני ו-RF פרקשנל. יש 7 פטנטים רשומים, ואנחנו מפוזרים על פני 70 ארצות. סליחה, 70, לא חשוב. יש לנו 70 מאמרים שהם בעצם הוכחה מדעית שהטכנולוגיה יש להם ביסוס מדעי, וכרגע בכל העולם יש מעל 350 עובדים בכל הטריטוריות שהראיתי לכם קודם. עכשיו, זה מה שבגדול בוריס דיבר עליו, מרעיון למחירות, אז יש לנו את השלבים הבאים. מרעיון, יש ניסויי התכנות שאותם עושים במסגרת הפיתוח. הפיתוח מפתח על פי הניסויים האלה, ואז צריך לקבל את האישורים הרגולטוריים של ה-FDA או של אינסטנציות אחרות, ורק לאחר האישור אפשר לשווק ולנקור. השלב האחרון של האישור הרגולטורי עד מחירות הוא הכי מתיש. הוא שלב לא קל, אבל כשעוברים אותו, אז השמיים הם הגבול. במחקר ופיתוח נמצאים מהנדסים בגדול, מהנדסי מכניקה, אלקטרוניקה, תוכנה, בקרת איכות והנדסה, מה שנקרא engineering, שהם מקשרים בין הפיתוח לייצור. ואז יש עוד יחידה של הבטחת איכות ורגולציה. הם עושים ולידציה לאמת את האיכות ורגולציה לקבל את האישורים לשיווק. כמה מונחים רגולטוריים בקיצור. ה-FDA האמריקאי הוא בעצם הגוף החשוב ביותר, אבל הוא לא היחידי. יש לנו את ה-CE באירופה, Health Canada, ה-Chinese FDA, Korean FDA, ה-TGA שזה באוסטרליה, ה-Anvisa שזה בברזיל. בקיצור, יש המון גופים מקומיים שכל אחד יש לו את הדרישות הספציפיות שלו, אבל בגדול, ברגע שיש FDA, או CE, הרבה יותר קל לקבל את האישורים בארצות האלה. ויש, עד עכשיו FDA היה קשוח ביותר, אבל כעת האירופאים החליטו להתחרות בהם, והם משנים את כל הרגולציה, ממה שנקרא MDD ל-MDR, Medical Device Directive ל-Regulation, וכל שנה יש להם ביקורת, על כל ההתנהלות של כל התפסים שכל הרגולציה נעשית בהתאם לחוקים שלהם. ה-FDA לא עושה את זה כל שנה, ה-FDA עושה את זה רק לביקור פתע, שלא זכינו בו לשמחתנו, או אם יש איזושהי בעיה, אם מישהו חס וחלילה מת, אז כן, הם באים לבקר, אבל זה גם לא קרה לשמחתנו. ואנחנו עובדים לא ישירות מולם, אלא עם מה שנקרא Notified Body, זה משרד גדול שמכיר את כל החוקים. עכשיו, הניסויים הקליניים למטרות רגולטוריות, אם אין דמיון מלא למכשיר הקיים, שזה מכשיר לגמרי חדשני, זה המון ניסויים, מדגם מאוד מאוד גדול, וזה אומר הרבה זמן והרבה כסף. זה שנקרא PMA. אנחנו עד עכשיו גם לא היינו צריכים לעשות את זה, תמיד מצאנו איזשהו מכשיר שהוא די דומה, אולי לא לגמרי, אבל די דומה, והלכנו על מה שנקרא 510K. הניסויים יכולים להיות בהדמיה, הם יכולים להיות בחיות שלמות, מורדמות, או ברקמה חוץ גופית, או בבני אדם, או ברקמה חוץ גופית. וההוכחות הקליניות, הם יכולים להיות התוצאות של הניסויים האלה, או סקר ספרות, אם יש מספיק עדויות בספרות. אז הניסויים הקליניים צריך קודם כל לבדוק מה פרוטוקול הניסוי. צריך להגדיר את מטרת הניסוי, לאן היא הולכת. צריך להגדיר מה התוצאות הרצויות. אנחנו רוצים להוכיח בטיחות ויעילות. דרך אגב, תמיד בטיחות קודם, יעילות אחר כך. אנחנו רוצים להשוות למתחרים, אנחנו רוצים להדגים חדשנות. זאת אומרת, כל דבר שאנחנו מחליטים לעשות, הוא משנה את הכיוון וצורת הכתיבה. עכשיו, שיטת המחקר. אנחנו יכולים לקחת קליניקות שעבדו עם המכשירים שלנו, ולעשות איסוף נתונים רטרוספקטיבי. ואז הפרוטוקול, לא כל כך, כל אחד עובד קצת אחרת. אבל אם אנחנו רוצים ניסוי מבוקר, אז צריך שתהיה חלוקת קבוצות אקראית,
מי המטופל מול מי שלא מטופל, והשיטה היא סמויה, זאת אומרת שהמטופלים לא יודעים אם הם קיבלו טיפול או שהם קיבלו פלסיבו. וצריך לאשר את זה דרך ועדות אתיות, אם זה ניסוי בבני אדם זה ועדת הלסינקי, אם זה ניסוי בבעלי חיים זה ועדה אתית לאישור. עכשיו אנחנו יכולים לעבוד כפי שאתם רואים פה עם חזיר, חזיר דרך אגב הוא מאוד דומה לבן אדם, או בואו נגיד הפוך, בני אדם מאוד דומים לחזירים, ואנחנו מעדיפים לעשות את זה על החיה הזאת. אנחנו יכולים לקחת קבוצה שמטפלים בה ולצלם לפני טיפול ואחרי טיפול, כמו שאתם רואים כאן, ויכולים לקחת, כמו שאתם רואים מתחת לחזיר, מטופלת שהיא הביקורת של עצמה, שאנחנו בצד אחד מטפלים ובצד אחד לא מטפלים. במקרה הזה הביקורת היא יותר אמינה, כי זה בדיוק אותו בן אדם, אבל אז צריך לקחת, אפשר לקחת מדגם קטן, אבל אם הולכים על קבוצות, צריך להגדיל את המדגם. עכשיו, מה אנחנו מודדים? אנחנו יכולים להשוות תמונות, כמו שאתם רואים כאן בזרועות, אנחנו יכולים לעשות ספירה, מדידה כמותית, למשל בעשרת שיער, אנחנו סופרים את השיער, נגיד, על 2 סנטימטר רבוע, לפני ואחרי, ואנחנו יכולים לעשות היסטולוגיות, שכמו שאתם רואים, תאי שומן לפני ואחרי טיפול. זהו, הסיום, אנחנו מסכמים את התוצאות ומפרסמים מאמר. המאמר יכול להיות מדעי בז'ורנלים מכובדים, ויכול להיות מה שקוראים נייר לבן, זאת אומרת לתפוצה פנימית או למטרות שיווקיות. רק אראה לכם כמה דוגמאות של גב בשאיבת שומן, הצרת תקפים ומיצוק האור. זה שילוב של כמה טכנולוגיות, ותמיד שילוב נותן תוצאות יותר טובות, כי אין אף טכנולוגיה שיכולה לפתור את כל הבעיות. זה גם סיכות שנותנות RF, יחד עם RF זעיר פולשני. אנחנו יכולים לטפל במחתים באקנה ובצלקות אקנה בו זמנית, שזה כבר מתקרב למשהו יותר רפואי, לא רק אסתטי. וכאן יש לכם את קינק עד ישן. כמובן מנצלים אותה לצרכים. הבעיה שהיא לא מבדילה בין RF ללייזר. היא קוראה ל-RF לייזר, אבל בסדר, זה... יש לה יתרונות אחרים. אנחנו לעומת זאת מרחיבים כרגע את סל המוצרים לתחומים יותר כירורגיים ורפואיים, כמו גניקולוגיה, לנשים, על כל מיני תופעות של בריחת שתן, יובש, סיפוק מיני. אנחנו לא מזניחים את הגברים, גם באורולוגיה אנחנו עובדים על מכשיר לבעיות של זקפה, זאת אומרת מסתכלים, רוצים שכולם יהיו שמחים ומאושרים, וב-ENT לנחירות, לדום נשימה בשינה, באופטמולוגיה לעיניים יבשות, לעפפיים נופלות, וזה התוכניות לעתיד שלנו. תודה רבה. טוב, תודה על המזמינים, תודה על המוזמנים, אני אדבר בזריזות. אני גם בוגרת הטכניון, תואר ראשון ותואר שני מהפקולטה לכימיה. אני לא אסגיר באיזה שנה, אבל לפני הרבה שנים. אני מאוד שמחה לראות שהבניין עדיין עומד, אולמן. גם אני התחלתי בתעשייה האסתטית ביחד עם הלה באותו יום, 20 ומשהו שנה. היום אני אדבר על משהו אחר לגמרי, אני אדבר על כל הנושא של השיווק ועל בניית סיפור ולמה זה חשוב כל כך לבנות סיפור מבדל. ראיתם שיש הרבה מאוד מתחרים, הרבה חברות שאומרות אותו דבר, אולי נראות אותו דבר, ולמה חשוב לבנות את הסיפור הזה. אז ב-19 למאי 2019 מוקרן הפרק האחרון בסדרה המצליחה
משחקי הכס. אחת הדמויות היותר דומיננטיות זה זה של טיריון לניסטר, שבעיניי הוא תמיד סימל את המבוגר האחראי או את החכם הכפר. והוא נושא שם נאום חוצב להבות, הוא אומר, מה מחבר בין אנשים? האם זה צבאות? האם זה זהב? האם זה דגלים? לא, סיפורים. אין משהו יותר חזק בעולם מאשר סיפור טוב. שום דבר לא יכול לעצור אותו. ובאמת במחקר שנערך בסטנפורד, מראים שסיפור הוא זכיר עד 22 פעמים מאשר העובדות בלבד. אז כדי להבין למה בכלל חשוב לספר סיפור, ולהבין איזה השפעה עסקית יכולה להיות, בואו ניקח את אחת הדוגמאות המוכרות, אחת החברות המצליחות בעולם, חברת אפל. אנחנו חוזרים אחורה ל-1996, אפל, בדיוק טרום חזרתו של סטיב ג'ובס לחברה, אפל מדשדשת, נתח שוק קטן, הולך ודועך, התפיסה הרווחת היא שיכולת יכולות החישוב של אפל הרבה יותר קטנות מאשר ה-PC הנפוץ, ובכלל העיתונות רומזת שכל מי שמתפתה וקונה את המכשיר הזה, הוא קונה צעצוע, זה לא משהו רציני. סטיב ג'ובס נקרא בחזרה לדגל ב-1996, והוא מבין מהר מאוד שיש פער עצום בין התפיסה של החברה לבין הסיפור המהותי של החברה. והוא מזמן אליו מספר חברות פרסום, אחת מהם TBWA, חברה גדולה מניו יורק, והוא מעביר להם איזשהו בריף, הוא אומר להם, תבואו בחזרה עם סיפור ייחודי לאפל. הם חוזרים למשרדים, עובדים על זה, וכעבור שבוע הם באים, ואחת הקבוצות הקריאטיביות שם, שמובלת על ידי בחור בשם קרג טנימטו, הוא נכנס לחדר ישיבות ותולה את התמונות של המפורסמים האלה, אנשים מפורסמים מההיסטוריה, זה אנשים שהיו מפורסמים בזה שהם קראו תיגר לנורמות הקיימות, ובין התמונות האלה הוא גם תולה את המשפט המפורסם, think different. ומה הרציונל שלו? הוא אומר ככה, IBM בדיוק יצאו עכשיו עם think IBM, שבא באמת לתמוך ב-ThinkPad הנפוץ, והוא אומר, אם אני מסתכל על IBM ואני מסתכל על אפל, אפל זו חברה אחרת לגמרי, היא חושבת אחרת, היא מתנהגת אחרת. בגלל זה אני אומר, בוא נמצב אותם, think different. ובאמת זה היה קונספט באמת מהפכני, וזה מה שאפל הייתה זקוקה לו. הפשטות הזאת מתאה, הפשטות של המשפט, ואפשר גם להתווכח עם תחבירית, יש פה, תחבירית זה מדויק, אבל אין ספק שזה מה שאפל הייתה צריכה. הם חוזרים למשרדי אפל והם בעצם מספרים את הסיפור לסטיב. הוא אומר, זה מצוין, זה באמת מצוין, אבל אני לא יכול לעשות את זה. גם ככה אנשים חושבים שאני אגואיסט, ולתלות את הלוגו של אפל פה עם כל הגאונים האלו, פשוט יקראו אותנו לגזרים. וכסטיב כן הוא כעבור מספר דקות קופץ מהכיסא ואומר מה אני עושה, לעזאזל עם זה, זה נכון, בואו נעשה את זה, זה מצוין. ובאמת אפל משיקה את הקמפיין, think different, אני אתחיל להראות את הסרט. Here's to the crazy ones. The misfits. The rebels. The troublemakers. The round pegs in the square holes. The ones who see things differently. They're not fond of rules, and they have no respect for the status quo. You can quote them, disagree with them, glorify or vilify them. About the only thing you can't do is ignore them. Because they change things. They push the human race forward. And while some may see them as the crazy ones, we see genius. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. ואיך זה בעצם משפיע מבחינה עסקית על אפל? הרי זה יפה וזה נחמד וזה באמת חשיבה מחוץ לקופסה, אבל איך זה משפיע? למעשה זה נקודת תפנית אחת הדרמטיות שהיו בעולם העסקי. אפל תוך שנה ממש מרגישה את הדחיפה הזאת של הקמפיין.
מניה של, של אפל משלישה את עצמה בשנה הזאת, למרות שאין לה אף מוצר חדש. וכעבור שנה, כשהיא משיקה את האיימק המפורסם, הצבעוני והמעוצב, אין ספק שלולי הקמפיין שקדם לזה, שוב, זה היה נתפס כצעצוע, לא היו לוקחים את זה ברצינות, וללא ספק זה תמך בזה. אז איך בונים סיפור ייחודי? קודם כל, כשאנחנו באים לבנות סיפור, אנחנו מחפשים סיפור ברור ושווה, הוא חייב להיות מבוסס על מסרים מאוד ברורים ומבדלים, הוא חייב לעבוד עם כל קהלי המטרה שלנו, והוא חייב להיות מבוסס על נכסים אמיתיים של החברה, של המוצר, טכנולוגיה או פתרון. אחד המודלים שעוזרים מאוד לבנות סיפור זה מודל ה-Golden Circle, מודל ידוע, שמדבר על ה-What, How ו-Why. רוב החברות יודעות מה הן עושות, רובם גם יודעות איך הן עושות את זה. הרוב מתקשות להגדיר למה הן עושות את זה. וצריך לזכור שהלקוחות קונים מאיתנו לא מה שאנחנו עושים, אלא את הסיבה שבגללה אנחנו עושים את זה. אז דבר ראשון, אנחנו באים לבחון את כל הנכסים שיש לנו. אנחנו יכולים לקבל, לאסוף את זה מהרבה מאוד מקורות מידע, אם זה מחקרי שוק, ואם זה רעיונות פנים ארגוניים וחוץ ארגוניים, תוכניות שיווקיות ועסקיות, ניתוח של החזקות והחולשות שלנו, פורומים למיניהם. אנחנו נבדוק את הסטטוס ה-IP שלנו והרגולטורי, נסתכל על המתחרים, בקיצור, הרבה מאוד מקורות מידע. מאוד חשוב להבין את השוק בו אנחנו פועלים, מה המגמות בשוק, לאן השוק הזה הולך, מה הצורך שאנחנו נותנים לו מענה. אם אין צורך, יכול להיות שאין לנו, אין צורך בכלל במענה. אנחנו נבחן את הנכסים שלנו ברמת החברה, ברמת המוצר, הטכנולוגיה או הפתרון. אנחנו נזהה את כל קהלי המטרה שלנו, ויכולים להיות הרבה מאוד קהלי מטרה. זה לאו דווקא המשתמש, זה לאו דווקא הלקוח הסופי. יש לנו קהלים שאנחנו רוצים לפנות אליהם, לדוגמה משקיעים, פרטנרים למיניהם, שיכולים להיות מפיצים, או שיתופי פעולה עסקיים, עובדים בתוך הארגון, עובדים שנגייס וכדומה. חייבים להבין את הלקוח עצמו, מה הפרופיל שלו, איזה סוגי לקוחות יש, מה הם מחפשים, מה התהליך שהם עוברים כשהם באים לקנות, מה המסע הזה שהם עוברים, והנקודות קבלת החלטה. כמו כן, לגבי המתחרים, מי הם המתחרים, מה החזקות והחולשות, מה הם אומרים, מה הם לא אומרים, איך הם נראים, מה היתרון שלנו ומה מבדל אותנו. וכשבנינו, אספנו את כל המידע הזה, אנחנו יכולים לבנות, באמת לזהות את הסיפור, לבנות אותו ולספר אותו. אנחנו רוצים לוודא שהוא עומד במספר קריטריונים, הוא חייב להיות זכיר, הוא חייב לשמש, לתת תמונה מאוד ברורה של הפתרון שלנו, חייב לדבר לכל הקהלים, לדבר בטון אוף וויס שאנחנו רוצים, הוא חייב לשמש כפילטר בבחירה, והוא חייב להיות אמין, ולאפשר לנו לגדול, אם היום אנחנו מפוקסים בשוק מסוים, באינדיקציה מסוימת, שנוכל להרחיב את זה בעתיד. אני לא אכנס לזה פה, לא אתעכב על זה, זה בית המותג שמאוד יכול לעזור לנו לסדר את הכל. אנחנו מחפשים את הפילרים, את עמודי התווך של החברה, שתחת העמודים האלו אנחנו נכניס את כל הנכסים שאספנו, הגדרת המסרים והטאג ליין או הגג. השפה עצמה בנויה גם משפה ורבלית, גם משפה ויזואלית, כוללת צבעים וטיפוגרפיה ופונטים וכדומה. ורציתי להראות לכם שני דוגמאות של חברות שהצליחו להעביר באמת את המהות של החברה דרך הסיפור שלהם. GE, חברה שכולנו מכירים, עם איכות מותגית מאוד ברורה, כולם יודעים מי זה GE. החברה מייצרת מערכות מאוד מורכבות, החל ממנועי מטוסים, דרך הדמיות רפואיות ועוד הרבה מעבר. מה שהחברה זיהתה באיזשהו שלב, שרוב האנשים לא מכירים את הטכנולוגיות שקיימות בתוך המוצרים שלהם. בכלל, בעלי המניות זה דור הולך ומתבגר, חיפשו משקיעים צעירים, חיפשו עובדים צעירים, הם ידעו שהם מתחרים מול חברות מאוד מאוד סקסיות, כמו גוגל ופייסבוק. והם בנו סיפור, סיפור מאוד פשוט, שמדבר על זה שגם ב-GE עושים דברים מגניבים. ומה מהות הסיפור? קודם כל זה הוטמע באסטרטגיה הארגונית של GE, עבר בכל התקשורת השיווקית.
הסיפור עצמו מסופר בעיני ילדה על אימא שלה, היא מספרת מה אימא שלה עושה בעבודה, זה מאוד שווה, מאוד נוסטלגי, מאוד יצירתי, וזה באמת הם ממנפים פה את הסיפור כדי להדגיש שגם GE עושה דברים מגניבים. הקמפיין עצמו נקרא Imagination at Work. My mom, she makes underwater fans that are powered by the moon. My mom makes airplane engines that can talk. My mom makes hospitals you can hold in your hand. My mom can print amazing things right from her computer. My mom makes trains that are friends with trees. My mom works at GE. עוד דוגמה ממש בולטת, חברת קליניק, כולנו מכירים את החברה, כבר בשם אנחנו מבינים את המהות של החברה, אנחנו מדברים על חברה שנותנת באמת תחושה של ליין, סקין קייר צרפתי, משהו מבוסס דרמטולוגית עם חדשנות קלינית, השם באמת מכיל את המהות של החברה, הם מגדירים את המטרה כבר בתחילת הדרך, לתת טיפולים אפקטיביים ובטוחים, והם מעבירים את זה גם בשפה הוורבלית שלהם וגם בשפה הוויזואלית. הנראות שלהם היא נראות נקייה, פשוטה, אך מתוחכמת, היא נותנת תחושה של קליניקה, של מעבדה, משהו מאוד מאוד מדעי. אפילו העובדים שלהם גם בכנסים וגם בקניונים אפילו עומדים בחלוקים לבנים, ממש תחושה של מעבדה. והם חורטים על דגלם את קליניק סיינס. Amelia Clark here, trying out this new Clinique foundation. This isn't just foundation. This is Clinique Science. They put three serum technologies in every bottle, so it leaves my skin looking even better than it found it. So this is really skincare, clinically proven. Amelia Clark. אז מה למדנו בעצם? דבר ראשון, צריך לנסות באמת להימנע מהפיתוי הזה של לדבר על המאפיינים הנפלאים של המוצרים שלנו. כי אם הם באמת נפלאים, רוב הסיכויים שהמתחרים יעתיקו אותם בשלב זה או אחר. מה שהם לא יכולים להעתיק זה את הסיפור המותגי שלנו, או את התחושה שאנחנו נותנים לקהל שלנו כשהם רואים את המותג שלנו. תודה רבה. יש. ערב טוב, קודם כל ברוכים הבאים למי שפה פיזית, אני בדרך כלל אוהב לדבר בעמידה ולהציג את עצמי, אז אני גם אתייחס אליכם, כי אנחנו מדברים גם עם קהל בבית וגם פה עם אנשים. דבר ראשון, תודה רבה לכל מי שהציג כבר, יש פה הרבה מאוד ניסיון, אני בעוונותיי רק צעיר בתעשייה הזאת, רק 7 שנים, לפני זה עסקתי בדברים אחרים, היום אני מנהל את החוויית לקוח. ואת המחירות בימיה של אלמה לייזרס, שמענו על החברה הזאת קודם. לפני שהגעתי לתעשייה, ובכלל לפני שנכנסתי לעולם של מחירות, אז דמיינתי שבעצם ככה נראה פחות או יותר איש מחירות קלאסי, יש לו את החליפה, הוא מלא ביטחון, והוא עושה מלא כסף, וכל מה שאכפת לו זה רק למכור מוצרים, ובגלל זה גם לא נכנסתי לתחום הזה, במשך הרבה מאוד שנים, עבדתי בתחום של שיווק, אני גם מהנדס חומרים, אז עבדתי גם בתעשייה אווירית. ואיכשהו מצאתי את עצמי נכנס לתחום הזה באמת במקרה, כי האמנתי שאולי זה יכול להיות משהו אחר, ובאמת מה שגיליתי שמחירות זה לא בדיוק אותו אדם שעושה הכל רק כדי למכור ולא אכפת לו מהלקוחות,
זה תלוי בגישה, ואני זוכר שכמה חודשים אחרי שהתחלתי לעבוד, הבוס שלי שאל אותי, תגיד, מה זה איש מכירות בעצם? איך לדעתך בתפיסה שלך זה איש מכירות, אחרי שכבר התחלת לעבוד ואתה מכיר קצת את התחום הזה? ובאמת ישבתי וחשבתי קצת על זה, ובסוף, לפחות במה שאני חוויתי באותה תקופה, תיארתי לו את זה שזה בעצם דיפלומט מעופף. למה דיפלומט מעופף? כי בעצם לאיש מכירות יש כמה אנשים שהוא, בעצם כמה לקוחות. יש לו את הלקוחות הפנימיים של החברה, יש לו את הלקוחות החיצוניים, יש לו את הלקוחות שקונים מהלקוחות החיצוניים, מאותם רופאים, יש גם להם מטופלים. וכדי באמת לעזור ללקוחות שלך, אתה צריך הרבה דיפלומטיה, הרבה מגע, הרבה דברים שקשה לפעמים לקמת אותם במספרים, אבל זה כל מיני איכויות כאלה, וזה לדעתי חלק מהכיף שבעבודה הזאת. ובעצם במצגת הזאת אני אספר לכם קצת על האתגרים במחירות גלובליות. אפשר לדבר שעות על מחירות ולהיכנס לטכניקות של מחירה ומדידות של מחירה, אבל אני הולך לגעת רק בקצה המזלג, כי באמת יש לנו, אני אנסה לעשות את זה אפילו ב-10 דקות. אז בעצם זה לא כזה מסובך, או בעצם זה מאוד מאוד מסובך, כי כדי לעשות מחירות כמו שצריך, אתה קודם כל צריך לא לעשות מחירות. כדי לעשות מחירות כמו שצריך, אתה צריך לעזור ללקוחות שלך. וזה מה שהרבה אנשים מפספסים, וזה גם הרבה אנשים חושבים שהם לא טובים במחירות, כי כשהם שמים את עצמם בתפקיד הזה, הם מרגישים שאולי צריך לשקר, ואולי צריך לרמות, ואולי צריך לדחוף. אבל בעצם אם אתה עוזר למישהו, אז הוא בעצם יעריך את זה מאוד, ולרוב הוא יקנה את המוצרים שלך. לעזור לו זה לא רק למכור לו, זה גם אחרי זה ללוות אותו, ואנחנו תכף נראה את זה באיזשהו מסלול של הלקוח. אז יש פה הרבה מאוד דברים בפרקטיקה, זה בעצם חיבור, אני לוקח את זה מדפנה, חיבור לוויז'ן של המותג, של החברה, ומשם הרבה יותר קל למכור מוצרים שאתה מחובר לוויז'ן, ואתה צריך להכיר את הלקוחות, את השוק, את המתחרים, את המוצר עצמו ברמות של הספציפיקציות, ועוד הרבה הרבה דברים אחרים. במסע של הלקוח עצמו, בעצם אפשר להסתכל על זה שכל אחד מאיתנו הוא לקוח בהרבה מוצרים, ולרוב בהתחלה אנחנו נהיים מודעים לאיזשהו מוצר, ואולי מתעניינים, ואולי בוחנים אותו, ואולי מנסים אותו, ואולי רוכשים אותו, ואולי משתמשים בו וכו', וזה יש איזשהו כמה צעדים, והמחירות הם בעצם שלב מאוד מסוים בתהליך הזה. החוויה של הלקוח מלווה לאורך כל התהליך, וחוויה של הלקוח זה בעצם איך הוא חווה את השירות או את המוצר, וזה מתחיל באיך הוא חווה את האיש מכירות, וזה מתחיל באיך הוא חווה את המוצר עצמו שהוא עובד איתו, ומה קורה שהמוצר תקול. אז כל הדברים האלה נאספים תחת חוויית הלקוח, אבל המכירות עצמם הם בעצם סוג של יחידה שמקבלת הרבה מאוד תמיכה משאר המחלקות בחברה. כמובן שהם בחברות שעושות את העבודה כמו שצריך, הם לוקחים חלק גם בתהליכים קודמים למחירה, כלומר הם מעורבים בפיתוח שהזכיר דוקטור בוריס, והם כמובן מעורבים בשיווק, והם מעורבים בהרבה מאוד תהליכים, אבל בסוף היום הם אמונים על השטח, והם נמצאים בשטח ונמצאים על לקוחות, וצריכים לבנות אמון ולעזור ללקוחות שלהם. אז חשבתי מהם האתגרים שאני רוצה להציג בפניכם, כי אני יכול להציג הרבה מאוד, ובסוף היום, בחמש דקות שנשארו, אני יכול להציג רק מעט אתגרים. אז אנחנו הולכים לאתגר הראשון. האתגר הראשון זה ברמה הגלובלית, זה ה-cultural challenge. בעצם האתגר התרבותי. כל מי שעובד במדינות מחוץ לישראל, מגלה שאנשים לא חושבים כמונו, לא מדברים כמונו ולא מתנהגים כמונו. וגם תופסים זמן בצורה שונה, תופסים כסף בצורה שונה, תופסים יחסים בצורה שונה. אספר סיפור קטן על סין. סין, אני נפגש מדי פעם עם לקוחות סינים, יכולים לשבת איתך יום שלם בפגישות, ואחר כך ללכת איתך למסעדה, ורק אחרי 3 שעות במסעדה להציג את עצמם בפעם הראשונה באמת. כלומר, הם הבינו שאחרי כל היום הזה, ואחרי שהם שתו איתך, והם הבינו שאתה גם בן אדם, אפשר להציג את עצמם, והם פתאום יגישו לך כרטיס ביקור, ויציגו את עצמם שוב. אבל הפעם זה איזושהי הצגה שאומרת, הבנו שאפשר לעשות איתך עסקים, ככל הנראה, זאת התחלה ראשונה. אז זו דוגמה קטנה. עוד דוגמה קטנה זה בעצם הדרך שבה אנשים
תופסים מה שאנחנו אומרים להם. זו טבלה מאוד נחמדה מספר שאני אמליץ עליו אחר כך. זה בעצם שיחה בין בחור שהוא בריטי ובחור שהוא הולנדי. אז הבריטי לדוגמה אומר, אני הייתי קצת, I was a bit disappointed. מה שהוא התכוון זה, אני מאוד לא מרוצה. ומה שההולנדי אומר, אוקיי, אז כנראה זה לא חשוב, זה רק אתה קצת לא מרוצה, אז זה לא נורא. כמובן שאתם מבינים שההבדלים פה הם מהותיים, ואם אנחנו לא שמים לב לניואנסים הקטנים האלה, אנחנו מפספסים קשר, מפספסים אמון, מפספסים עסקה, אז לכן זה אתגר מאוד מעניין. מה אפשר לעשות? אפשר לקרוא, אפשר ללמוד. זה ספר מאוד מאוד מומלץ לכל מי שאוהב ללמוד דברים חדשים. אפשר לשפר את היכולת שלנו להקשיב לאנשים, ואפשר להתאהב בתרבויות אחרות, שזה הדרך הכי טובה בעיניי, להתחבר לדברים שאנחנו לא מכירים פה בארץ, אבל יכולים לעזור לנו בעסקים. אתגר נוסף זה הדרך שבה יש העדפות שונות בכל מיני מדינות. זה דוגמה לאיזשהו ניסוי שעשו במספר מדינות, נתנו תמונה מקורית של אישה וביקשו מאמנים לצייר את אותה אישה רק במודל היופי המקומי, ככה זה נראה ב-USA, קצת שונה, ככה זה נראה בסין, ככה זה נראה בקולומביה, ככה זה נראה באיטליה. למי ששואל, רוב האמנים הם אמניות, כלומר אין פה איזושהי העדפה שהיא מגדרית, ואנחנו רואים שהעדפות יופי הן שונות מאוד ממדינה למדינה. למה זה אתגר? כי כחברה גלובלית, אם אתה רוצה לנסות להגיע למספר רב של מדינות, אתה מגלה שאתה אולי עלול לייצר פרוטוקולים שונים מצד קליני, דרך מחירה שונה, פוקוס שיווקי שונה, וכל הדברים האלה חשובים. מה אפשר לעשות? להתרכז בלקוחות שלך, בכל מדינה, לעשות קצת גלוקליזציה, להתייחס בצורה גלובלית למותג, ולהתפקס בצורה המקומית להעדפות בשטח. כמובן שאפשר לייצר טיר חדש של מוצרים, אם זה אפשרי מבחינת החברה. יש לי עוד דקה וחצי. הצ'אלנג' השלישי זה בעצם הקונסיסטנסי, הדרך שבה אנחנו מייצרים חזרתיות מותגית בעולם, וזה מותג מאוד מאוד קשה. זה אתגר מאוד מאוד קשה, מאחר, וברמה הגלובלית זה מצריך קודם כל רצון לעשות את זה, פוקוס, השקעות כספיות. זאת דוגמה לקפה וקפה של סטארבקס, מן הסתם אפשר לגבות יותר, אפשר לגבות פרימיום על מוצר שהוא מבודל, ובידול לא בהכרח נוגע בבידולים שהם של ספציפיקציות, זה יכול להיות בידול תפיסתי כמו שלמדנו מדפנה. מה אנחנו יכולים לעשות גם כאן? להשקיע בשיווק, לייצר את הסיפור שלנו, לייצר גיידליינס גלובליים למשרדים שלנו, כי אנחנו מדברים שוב פעם על מחירות גלובליות. אפשר כמובן לדאוג שהאנשים שעובדים איתנו בכל העולם הם כאלה שהם בהלימה לדי-אן-איי של החברה, זה מאוד מאוד חשוב. וכמובן לייצר חוויה שהיא דומה מאוד בהיבט שלה ברמה הגלובלית, כי הדבר האחרון שמותג רוצה זה שבארצות הברית הלקוחות יהיו סופר מרוצים עם חוויה מדהימה, ושהם הלכו לקנות את אותו מוצר במדינה אחרת, הם פשוט נדמו שזה אותה חברה. וזה ההבדלים שאנחנו רואים בחברות. אני עקרונית סיימתי, הספקתי אפילו בפחות בדקה מהזמן. לכל מי שיש שאלות יכול לפנות אליי בלינקדין, נדב שם. אני חושב שמחירות זה באמת עניין של תפיסה. מי שחושב שזה משהו אגרסיבי הוא פשוט טועה. זה היבט תפיסתי. צריך לעזור ללקוחות שלנו, כדי לעשות את זה צריך להכיר אותם, צריך להתחבר אליהם ולתת להם את הערך המוסף, את האקסטרה מייל. ותודה לכולם. הבית, כן. רגע. אני אחזור על השאלות, כי יש לנו בעיה טכנית.
אז השאלה הייתה, איך עשו את זה בעבר? את הדבר שרציתי להגיד, תודה לכולכם, לדפנה, אלה, בוריס, נדב, וכמובן לאדמור של כל התעשייה הזאת, דוקטור שמעון אקויז, שהצטרף מניו יורק. השאלה הייתה, איך בכלל בהתחלה, לפני שבנינו את הפרוטוטייפ של המכשיר, איך בכלל ידענו שהמכשירים האלה עובדים? יש למישהו תשובה? או שאני... יש במסגרת הפיתוח, עוד אפילו לפני שזה מגיע ממש לפיתוח, זה מה שנקרא ניסויי התכנות. בדרך כלל השלבים הם מתחילים את זה באיזושהי הדמיה, במשהו ממוחשב, בשלב, לפעמים אם האפליקציה היא לא מסוכנת והיא פשוטה, אפשר להסתפק בזה. כי מה שמדריך אותנו זה מה הדרישות של הרגולציה. עכשיו, אם זה משהו שהוא קצת יותר מורכב ויש בו גם סיכון מסוים, אנחנו צריכים לעשות ניסויים. השלב הבא זה יכול להיות על חלק מחיה. למשל, כשאנחנו עבדנו על חזירים, זה חזירים שמגדלים אותם בקיבוץ להב. דרך אגב מגדלים אותם על דק, כי אסור לגדל חזירים על אדמת ארץ ישראל, אבל לקחנו חזירים שממילא הולכים לשחיטה, ואז אנחנו מבקשים חתיכת שומן, חתיכת אורמה, ועושים את הניסויים על זה. זה קצת יותר מתקדם מאשר הדמיה. יש דברים שהם דורשים חיה שלמה, שאז עושים את הניסוי בחדר ניתוח עם חיה מורדמת, עם כל הפרוצדורה המקובלת, עם אישורים לעשות ניסוי על בעלי חיים. ויש בעיקר מכשירים חדשניים, חייבים לעשות את הניסויים על בני אדם. אבל מתחילים עם כל השלבים שדיברתי, מגיעים לאפשר רק על נגיד חתיכת אור של בן אדם, או כמו שעשינו ניסוי עם דוקטור נחליאלי, שהוא עושה הצרת היקפים, על מוריד חתיכה ממש מהבטן, חותך אותה ותופר, את החתיכה הזאת היא הולכת לפח. אנחנו מבקשים לקבל אותה ועושים עליה את הניסויים שלנו, והשלב הכי גבוה זה לעשות ניסוי ממש על בני אדם. שזה צריכים לקבל, תלוי מבחינת החישוב הסטטיסטי, מה גודל המדגם. כן, זה יכול, 30 בדרך כלל זה מינימום, 30 אנשים, אבל אז יש קבוצת ביקורת, קבוצה שמנסים עליה, וזה השלב הכי גבוה, ניסוי על בני אדם. ככל שהמכשיר יותר חדשני, פחות יש לו היסטוריה שהוא קיים בשוק, בדרך כלל הניסוי יותר מורכב, יותר ארוך, מדגם יותר גדול, וכמובן יותר יקר. יש לנו עוד שאלות מהקהל? רותי? אני רוצה לספר גם על החוויה שלי, אם אנחנו מדברים, שבוריס, דוקטור בוריס ויינברג הביא אותי לפני 13 שנה או משהו כזה, אני כבר לא זוכר, הרעיון שלו היה שאני אתעסק בייצור של שני מכשירים חדשים, אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל זה דווקא, כן, את האי-שייפ ואת האי-ליפו. אבל אחר כך נשארתי בסינרון מתוך נקודת השקפה של להביא את האנד יוזר, זאת אומרת אותו רופא, אותה מרפאה שמשתמשת במכשור, שהיא תהיה חלק מתוך המחקר ופיתוח. זאת אומרת, ואז הרעיון של של החברה הייתה, זה יקצר לנו תהליכים. יש לנו פה מרפאה עם ניסיון של 20 שנה, בואו נקצר את התהליכים, במקום להוציא מכשיר לשוק, לעשות את הניסויים קליניים, פה אנחנו יכולים לעשות כבר את הניסויים הקליניים האלה בתוך החברה, וזה באמת משהו שיכול לתת לחברות את היתרון הבסיסי, להביא רופאים עם ניסיון לתוך החברות. אחד הדברים, דפנה, מאוד התחברתי למה שאת אומרת, וזה קוראים לי הרבה פעמים לעשות קונסלטיישן, גם במסגרת הקרן הון סיכון שאני חבר בה, דווקא אחד מהחברים, יש פה אחד מבוגרי, אחד מהחברות שהגיע לקרן הון סיכון שלנו,
והם באותו תחום שלנו, והם מחפשים השקעה. ואחד הדברים ששאלתי אותו, וזה היה באמת מה שאת אמרת, למה אתה שונה? מה הסיפור שלך להשוות אותך לחברה, לאלמה, לסינרון, לאינמוד או לכל חברה אחרת? וההשקעה בחברה הזאת, הם ביקשו השקעה של $10 מיליון, וההשקעה נפלה רק בגלל שאותו בן אדם, שהוא היה בכיר מאוד בחברה מסוימת, אמר לי, אבל המכשירים שלנו יותר טובים. זה לא סיפור. הסיפור הזה הוא לא סיפור. אתה צריך להגיד למה אני כן והם לא. זאת אומרת, זה לא חשוב שעם הטכנולוגיה, הרבה פעמים היה לי ויכוחים עם בוריס על זה, כי בוריס אמר לי שאני פחות רופא ואני יותר איש מחירות ואני יותר איש מרקטינג, וזה תודה לדפנה. אבל בסופו של דבר, שאנחנו הולכים, אנחנו קונים, אני קונה את המכשיר מנדב, מבוריס, מדפנה או מהלה, אני רוצה לספר את הסיפור ללקוחות שלי, כדי שהם יקנו ממני את הסיפור ויבואו לטפל אצלי במרפאה, מכיוון שיש לי את המכשיר, את התרופה, את הבוטוקס, את הפילר. אז למה של חברה X? כי אני ידעתי שהם סיפרו לי את הסיפור ואני האמנתי בסיפור, וזה משהו שהוא נורא נורא חשוב. אוקיי, שמעון, תודה ששוב פעם אתה מצטרף אלינו, אז אנחנו נשמח אם תפעיל את המצלמה וככה תוכל לענות לנו על השאלה. אני אשמח אם תיתנו לי להפעיל את המצלמה כדי שתראו את... שמעון, אם תוכל לפתוח מצלמה בבקשה. אתם לא נותנים לי... אתם לא נותנים לי לפתוח מצלמה. שמעון? אתם לא נותנים לי לפתוח מצלמה. עכשיו נתנו לך. עדיין לא. עדיין לא. אתם שומעים אותי? יפה, אני חושב שנתתם לי. אתם שומעים אותי? אתם רואים אותי? דבר, אנחנו שומעים ורואים. שומעים ורואים? שומעים ורואים? שלחנו לך הודעה. אנחנו שומעים ורואים, כן. שומעים אותי? רואים אותי? חברים? שומעים אותי? אני מדבר. שומעים אותי? טוב, אני מקווה שאתם שומעים מה שאני אומר, כי אני לא כל כך שומע אתכם, אז אני אדבר ואקווה לטוב כמו שתמיד. אז אני רציתי להתייחס לשאלה, שהיא יופי של שאלה, איך אתה יודע שמה שאתה רוצה לעשות יעבוד? וכיוון שהקהל הוא קהל של רובם מהנדסים בוגרי טכניון, אז זה גם תענוג לדבר עליו. אני אקח את זה למקום של דברים אמיתיים שאני עשיתי ושאחרים עשו. אולי הדוגמה של ESC וההמצאה של IPL היא דוגמה מצוינת, והיא הולכת הרבה לפני שהורגים חזירים לחינם, כמו שהלה אוהבת לעשות מאיזושהי סיבה. אני לא יודע מה הם עשו לה, החזירים האלה בלהב. אבל בכל מקרה, למשל הדוגמה של
שימוש במנורת הבזק כדי לנסות ולטפל בכלי דם קרובים לפני האור, הייתה מבוססת על זה שהייתה הרבה עבודה או קצת עבודה שנעשתה בספרות על מה קורה כשמשתמשים בלייזר צבע פולסי, או מה שנקרא פלס דיי לייזר, עם חישובים של הטמפרטורה שמגיעים עליה, עם הבליעה של האור כפונקציה של אורך הגל, עם איזה טמפרטורה צריך להגיע כדי לקבל תוצאות קליניות, ואני בתור פיזיקאי מאוד מאוד תמים, מה שלמדתי בטכניון זה שכשיש מין מצב כזה הולכים חפשים בספרות, בשנות ה-90 עוד לא היה כל כך גוגל כמו שיש היום, מה מקדמי הבליעה של האור, מה מקדמי הבליעה של הדם, איך הם מתנהגים כפונקציה של אורך גל, איך הקירור של רקמות ביולוגיות כפונקציה של הזמן והפרשי טמפרטורה, ועם כל זה בניתי תיאוריה שבאה ואמרה אפשר להשתמש במנורות הבזק כדי לעשות אותו דבר שעושים עם לייזר. זה היה הבסיס דרך אגב להקמה של ESC, זה גם אם מי שיתרח ויקרא את הפטנט בשנת 91, זה מה שכתוב בו, אלה אורכי הגל, אלה סוגי האנרגיות או מה שקוראים פלואנסרס, שיתפי אנרגיה שמשתמשים בהם, אלה רוחבי הפולסים, אלה הטמפרטורות שאפשר להגיע בהם, ככה בוחרים פילטרים כדי לקבל כל מיני סוגים של אפקטים, אז זה מה שעושים, זאת אומרת, הזכות הגדולה של להיות פיזיקאי שלמד תואר ראשון בטכניון ותארים מתקדמים במקומות אחרים, זה שזה מה שמלמדים אותנו לעשות חישוב והערכה מהסוג הזה, ובמקרה של מוצר כמו ה-IPL זה חישוב מאוד מאוד פשוט. יש עולמות שהם באמת יותר מסובכים, שבהם לא רק הפיזיקה משחקת תפקיד, אלא גם הצד הביולוגי בעולמות שלנו. למשל, הדוגמאות של skin rejuvenation או skin tightening הן דוגמאות מאוד מאוד מעניינות. הרבה מאוד מהידע שלנו שמה לא בא בגלל זה שאנחנו מבינים לגמרי את הביולוגיה של תהליכי פציעה טרמית, אלא דברים שגילינו במקרה. זאת אומרת, אחת מהתגליות שאנחנו גילינו ב-ESC, ואני מאמין שגם הלה וגם דפנה זוכרים את זה, זה שכשעשינו טיפולים בפנים ועשו טיפולים בפנים שלמות כדי להעלים כלי דם או להעלים פיגמנטציות, גילינו שהאור אחרי זה נראה הרבה יותר חלק, לא הבנו את זה, והרבה הרבה שנים לקח, נקרא לזה, לאנשי הביולוגיה להבין את התהליכים שקורים שם, אבל מה שכן ראינו שזה אכן קורה, ולמעשה ההתפתחות של כל העולמות של skin rejuvenation באה מהעולמות האלה שגילינו שפציעה טרמית מבוקרת גורמת לדבר הזה לקרות. בוריס דיבר קצת על המוצר החדש שלו, אנחנו פיתחנו את המוצר, הרעיון הבסיסי הזה שקראנו לו E-Matrix, שבוריס עבד עוד בסינרון, שוב כדי לעשות פציעה גם על פני האור וגם לתוך העומק של האור, כשבסוף היא פציעה טרמית, שבריפוי של האור יודע לייצר קולגן ואלסטין חדשים. אז התהליכים האלה בנויים באמת מצד אחד על צעד המצאתי, לבוא ולהגיד, אני יודע לעשות את זה אחרת, אז למשל כשהמצאנו IPL, אז אמרנו, אני יודע לעשות את זה לא עם IPL, לא עם לייזר, עם IPL, כשהתחלנו להמציא skin rejuvenation, אמרנו, יש כל מיני שיטות איך לגרום לזה, כשאני הקמתי למשל את SoftWave, אמרתי, יש חברה שקוראים לה אולטרה שעושה עבודה מצוינת במיצוק אור על ידי שימוש באולטרסאונד, אבל אני יודע לעשות את זה יותר יעיל, יותר פשוט, יותר מהיר ועם פחות כאב. ככה עושים את הדברים, זאת אומרת, זה לא black magic, אין פה דברים שמוציאים מהאצבע, אחרי שיודעים לנתח ולהעריך שהדבר הזה עובד, אכן עושים ניסויים במעבדה כדי לראות שהטמפרטורות הן כמו שחישבנו, בסוף היום גם מקריבים חזירים, למרות שזה עצוב לעשות, ובסוף בסוף גם מגיעים לבני אדם ורואים כמה הדבר הזה עובד. אבל מה שיש לנו, ואני בכוונה מדגיש את זה, בגלל הקהל שהוא בוגרי טכניון, זה כלים שלימדו אותנו שאיתם אפשר לחשב ולהעריך איזה מנגנונים יעבדו, הפיזיקה הבסיסית ברוב המקרים היא פשוטה, הביולוגיה היא לאין שיעור יותר מסובכת,
אבל בתוך כל זה ככה אנחנו ממציאים מוצרים חדשים, תהליכים חדשים ודברים חדשים גם בשוק הזה וגם בשווקים דומים אחרים ב-Medical Devices. אוקיי, אם אנחנו חותרים לסיום, שמעון, תודה רבה. יש לנו עוד שאלה אחת מהקהל. אוקיי, אז אוקיי, נחזור על השאלה. השאלה הייתה באיזה מצב השוק נמצא, אם הוא שוק שהוא התחלתי כמו מכוניות אוטונומיות, שוק בצמיחה או שוק בסטביליטי. זו הייתה השאלה הראשונה. החלק השני הייתה מי החברות הגדולות בשוק. אז השוק שלנו היום נמצא בשוק של צמיחה שנתית של 10%, אבל הוא כבר עבר את השלב הראשוני, הוא כבר עבר את השלב השני. תזכור שזה שוק שהתחיל בסוף שנות ה-80, המאמר הראשון של אנדרסון ופריש, שהוא היה בסיס לכל השוק, זה המאמר בסיינס היה ב-1986, והחברות הישראליות, שרפלן לדעתי הוקמה ב-88, ESC בתחילת שנות ה-90, זאת אומרת זה שוק שיש לו כבר ניסיון של סדר גודל של 30 שנה ומעלה. לגבי יתר השחקנים, אינמוד היום היא חברה ש... למיטב זיכרוני, פעם אחרונה שבדקתי את השווי מניה, שזה היה ב-4 אחרי הצהריים, נכון? הנה, הבת זוג שלי פה יכולה לבדוק את זה. אז זה היה, היא הייתה 3.8 מיליארד דולר. החברה הייתה בשיאה 7.7 מיליארד דולר. היא לא ירדה בחצי בגלל שהיא מכרה פחות, להפך. היא החברה שצמחה הכי הרבה בין כל החברות, והיא צמחה ברמות מאשר יתר החברות. פשוט יש איזו תנודתיות של השוק בתחום שלנו בחודש האחרון שהוריד את כל המחירות של השוק. החברה השנייה הגדולה בתחום שלה הישראלית היום היא קנדלה, שהיא למעשה נקנתה על ידי קרן הון סיכון אמריקאית. אחר כך יש לנו את אלמה לייזרס. יש לנו גם כמו שאמרנו גם את ויורה שנקנתה רק שבוע שעבר, נכון אם אני לא טועה, שנקנתה רק שבוע שעבר על ידי אחד השחקניות הגדולות בתחום האסתטיקה שהיא חברה בריטית בשם סינקלר, נכון? לא, סינקלר היא סינית? לא, היא מבוססת בלונדון, חברה סינית מבוססת בלונדון. לומנס היא חברה שהיא נקנתה על ידי חברה סינית גדולה ולדעתי הם הולכים להנפיק אותה או שכבר הנפיקו אותה. זהו, ונוס קונספט זה חברה שהיא מוכרת בסביבות 150-200 מיליון דולר, היא נסחרת בנאסדק. זהו, יתר השוק מחולק בין הרבה חברות שהן יחסית קטנות. צריכים לקחת עוד דבר בחשבון, שהחברות הגדולות בשוק שכמו אלרגן וג'ונסון וג'ונסון של חברות של עשרות אם לא מאות מיליארדים קונות ורוצות להיכנס לתחום הזה. ג'ונסון וג'ונסון קנו חברה בשם גלדרמה וקנו חברות אחרות. אלרגן, אלה שמחזיקים את הבוטוקס, הם גם נכנסו לתחום של המכשור, ויש עוד כאלה חברות אחרות שהן פשוט קונות חברות שכבר מוכרות במיליונים. אלמה נקנתה לפני 6 או 7 שנים על ידי תאגיד ביטוח ענק סיני בשם פושון, שיש לו גם נדלן, ואחר כך הם הנפיקו את זה בשוק של הונג קונג, נכון? אם אני לא טועה, והיא גם חברה ששווה, לדעתי גם היא קרוב למיליארד, אם לא מיליארד דולר, זה השחקנים. יש לנו המון המון כבוד לשוק הישראלי, כמו ששמעון אמר, 40%
כן, סייטון, אבל הם לא חברות ישראליות. הוא רוצה, אתה רוצה לדעת את היתר ה-40%? הגדולים, הגדולים זה סיינושור, סייטון וקוטרה, שחוץ מהחברות הישראליות זה גם חברות ששוות מיליארדים. עוד שאלות? אחרונה ודי, או שאנחנו סיימנו? יש עוד משהו מהקהל? לא, יופי. כן, דפנה רוצה עוד להעיר הערה. רק מיקרופון לדפנה. לא, הוא יביא. יש לנו עוד שאלה, עוד הערה אחת מצידה של דפנה. דפנה רצתה לגייס עובדים לדעתי. הלו, גם נכון. לא, רק רציתי להעיר בהקשר לפרזנטציה של נדב. אני חושבת שאנשי המחירות, זה מקצוע, זה באמת מקצוע, ובמיוחד בעולמות האלו של האסתטי, זה מאוד בולט הידע וההבנה בכל הרמות, גם טכנית, גם מבחינת ביולוגיה ופיזיקה, ככה אמרת, זה אנשי מכירות, זה לא אגרסיבי, אבל אני חושבת שזה הרבה מעבר לזה. זה באמת היום מקצוע שבאים עם תארים מתקדמים, וזה עולם שלם בפני עצמו. זה רק איזושהי הערה ככה שקפצה לי. כן, אנחנו רגילים לאנשי מכירות מהמרקט, זאת אומרת מהקניון, שמוכרים לנו בגדים וזה, ונעליים. סוחרי מכוניות, לא, זה לא. אז זהו, שזה לא. כי אם נדב בא אליי בתור רופא ואני שואל אותו שאלות, אז הוא חייב להיות בבייסיק של הרפואה כדי שהוא יוכל לענות לי, כדי שהוא יראה לי מספיק אמין שהוא מוכר לי ולא מוכר לי חתול בשק. לגמרי, לגמרי. טוב, שוב פעם, תודה רבה לכולם, תודה רבה לשימון בניו יורק, תודה רבה לדפנה, להלה, בוריס, נדב, ותודה רבה לרותי ואריאלה ספיר, מכל הפרויקט של המנטורינג. לכל הבוגרי טכניון, תצטרפו לפרויקט המנטורינג, זה, אתם מחזירים קצת לקהילה, הטכניון נתן לנו, אנחנו מחזירים לסטודנטים. תודה רבה וערב טוב.